חג שמח, עם ישראל היקר, חג עצמאות שמח לכבודה של ארץ ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל הרבה יותר, מדינת ישראל. חג שמח מירושלים, בירתנו הנצחית, לאחר יום עצמאות שונה, אבל מאחד, כרגיל, עם הרבה אהבה, עם מנגלים בבתים, כל מיני דברים כאלה ואחרים, נרחיב גם על זה קצת בהמשך. האולפן הפתוח היום כאן מערוץ 20 עד השעה 11, עם הלל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב, בועז, מה שלומך? ברוך השם. אתה באת כמו שצריך הלבן, לא כמוני, ככה שכונה, וגם אתה עם כחול לבן, עורך דין רן בר יושפט, ערב טוב. ערב נפלא. אני בהפסק בשעה השנייה, אני אלך להתלבש אחרי יותר ככה, יותר מכובד ליום הזה, אבל בכל מקרה, אנחנו כאן איתכם בשעתיים הקרובות, והשידור הזה כמובן גם בפייסבוק של 0404 וערוץ 20, וככה בא לי סתם עכשיו, תסכימו, בואו נעשה איזה משהו מיוחד. מי שרוצה ככה לעלות אלינו לשיחת סקייפ או זום, אני לא יודע איך קוראים לכל הדברים האלה, תשאירו הודעה בדף בפייסבוק, בתגובות, החבר'ה ייצרו איתכם קשר, יעלו מי שרוצה לדבר איתנו על כל נושא. תשתדלו קצת יותר דברים טובים, כי גם ככה יהיה לנו פה בגץ וכל מיני דברים, אבל יש כל כך הרבה טוב בעם ישראל, צריך לדבר גם על הדברים האלה. רן, שוב חג שמח ו... ערב טוב כאן בירושלים, לך כיף את הירושלמי, אתה כל הזמן כאן. אתה זוכר כזה חג? האמת שלא, אבל לפני יום העצמאות היה לי יותר מאתגר ביום הזיכרון, למרות שיצאו ממנו גם דברים טובים. אני יכול לומר ברמה האישית שלי, יש לנו חבר'ה מהצבא, מהצוות של הסדיר, יש לנו קבוצה, אני לא אפרט כמובן מה כל אחד פתח, אבל דווקא ההזדמנות הזו שרצינו לשתף, יצרה פלטפורמה מאוד מעניינת, שאנשים דיברו על דברים... שלא דיברו עליהם המון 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 זמן, זאת אומרת, פתאום כל אחד דיבר על הסדיר ועל מלחמת לבנון השנייה ודברים שחווינו, מצאנו כל מיני צילומים מהעבר, אז יום הזיכרון היה מאוד מאתגר והיו בו גם הזדמנויות חיוביות. לגבי יום העצמאות, תראה, זה, יום העצמאות זה היה קצת תחושת יום כיפור, כן? כי בסוף הכל היה סגור, לא היה את החגיגות הרגילות, אבל מה שחשוב באמת זה העובדה שאנחנו עצמאים, שאנחנו יכולים לחגוג את העצמאות שלנו 72 שנה, נאחל כמובן עוד ועוד שנים למדינת ישראל עד אינסוף מבחינתי, וזה נפלא, ושמחים על זה שאנחנו יכולים לחגוג את העצמאות גם במצב הזה. אני מעדיף להיות סגור בבית שלי, אבל להיות עצמאי, מאשר להיות בחוץ, אבל להיות לא עצמאי. כן, טוב, אנחנו עצמאים תמיד. אנחנו תמיד עצמאים, למרות שיש כזה בגץ כזה שמנסה להגביל אותנו כל הזמן, ומדבר גם על הדברים האלה. בואו נעשה לכם את החיים יותר קלים, כי הרבה אני מניח שרוצים לעלות כאן לשידור. לא בשיחת טלפון, היום אנחנו רוצים יותר סקייפ, זום, כל האופציות פתוחות, בפנינו יש כל האפשרויות. אתם לא חייבים להשאיר את ההודעה בפייסבוק שלנו, אתם יכולים לעשות את זה גם בוואטסאפ. המספר על המסך 054-307-0000. לא לחייג, לא לעשות שיחת זום למספר הזה, כמו שקורה לי 24 שעות ביממה. פשוט תשלחו הודעה, אני מעוניין לעלות לשידור, ואני אעביר את הטלפון לקונטרול שלנו, למרכז השליטה שלנו. ומשם ייצרו איתכם קשר ויעלו איתכם לשידור. כרגיל, בדרך כלל בתוכניות האלה צופים מכל העולם. הלל, גם אתה ירושלמי? כן, היום טיילנו הרבה בירושלים. בלי מסעדות, בלי מנגלים בבית. כן, מנגלים בבית. ואני חייב לציין שהיום דווקא עיריית ירושלים באמת הרימה איזשהו מערך של מופעי תרבות די מרשימים. למעלה מ-50 יעדים ברחבי ירושלים במהלך היום. מסעיות, זמרים... ראש העיר בעצמו יצא והסתובב בין הרחובות, זה באמת היה משהו מרשים. אני חייב לציין שמשיחות שלנו עם תושבים, הרבה מהם אמרו, דווקא נחמד הקונספט הזה, אני עושה על האש במרפסת, מולי מסעית, מופיעה, דווקא אהבנו, לא תמיד צריך לצאת לפארקים. אז עיריית ירושלים יש לה אתגר נוסף, בזמן עוד, אם אני לא טועה, משהו כמו חודש, יש את יום ההולדת לירושלים, יום ירושלים שבעצם מחוברה ליחדיו, כמובן יום ההולדת לאיחוד העיר, אז זה גם יהיה איזשהו אתגר משמעותי לעיריית ירושלים לייצר חגיגות משמעותיות תושבי העיר, ראש העיר מבטיח שזה גם יהיה משמעותי. אז באמת ככה, בתור ירושלמים, אני מאוד מתחבר לאמירה שמה שרן אמר, מצד אחד זה מאתגר, זה קצת מוזר, אבל זה למען מטרה מאוד מאוד טובה, שאסור לנו לשכוח שעדיין קיימת מגפה בישראל, נכון שהמחלימים כבר הם יותר מהחולים, שזה מאוד מעודד, אבל אסור לשכוח שהרבה מאוד מהמומחים אומרים לנו, בזהירות, עדיין לשמור על ההנחיות, שם החס וחלילה, לא נחזור אחורה אחורה ועוד נתגעגע למה שהיה פה ברמת המגפה. טוב, אני רק נציין ונאמר לכם שבשעה הבאה, אנחנו כאן עד 11, בשעה הבאה נעלה גם את אלי ציפורי.
בשיחת סקייפ. אתם יודעים, העניינים הרגילים, קצת לחזור ולהיכנס לעניינים, כי עדיין יש כאן עניינים, כמו שחיים סבג כותב, איך יכול להיות עצמאות עם בגץ שולטים עלינו. כן, זה, לא לילד הזה פיללנו כשרצינו מדינה עצמאית. זה מעניין, יש לאמריקה, יש להם כתבי הפדרליסט, זה בעצם אוסף של מאמרים שהמייסדים של אמריקה כתבו במטרה לנסות לשכנע את האמריקאים למה צריכים חוקה. ובאחד המאמרים הם מסבירים שיש שלוש רשויות, מבצעת, מחוקקת ושופטת, והרשות השופטת היא הכי חלשה, כי אין לה חרב, כלומר אין לה יכולת להפעיל כוח שזה מה שהממשלה עושה, ואין לה ארנק, היא לא יכולה להוציא כסף שזה מה שהכנסת עושה. ועל הביטוי הזה, הארנק והחרב, פרופסור דניאל פרידמן, שר המשפטים לשעבר, כתב ספר, הארנק והחרב. ובעצם נראה שהמצב במדינת ישראל הוא כזה, שבית המשפט העליון שלנו חושב שיש לו מעין ארנק ומעין חרב. זאת אומרת, הוא מתערב גם בהחלטות של הממשלה, גם בהחלטות של הכנסת, ועכשיו השיא של השיאים, בית המשפט העליון חושב שיכול להתערב בהסכם קואליציוני. עכשיו, אנחנו דמוקרטיה פרלמנטרית. אנחנו בוחרים נציגים לפרלמנט, הפרלמנט הישראלי זה הכנסת, וברגע שהם נבחרו, הם בעצמם עושים את ההסכמים, לא מוצא חן בינינו, נדע, לא מוצא חן בשבילנו, אנחנו יכולים לבחור אחרת בפעם הבאה. אבל זה כל הרעיון של דמוקרטיה. העם בוחר את הנציגים שלו, והנציגים שלו אמורים לבצע את רצון העם עם פשרות כאלה ואחרות, בהתאם לתוצאות של הבחירות. ברגע שבית המשפט העליון אומר, אתם לא תחליטו. אני אגיד לכם אם ההסכם שאתם רוצים לעשות הוא נכון או לא נכון. אתם רוצים לתת למפלגה הזו שר כזה וכזה בתמורה שתמכו במהלך הזה שלכם? זה לא בסדר. עכשיו, כל זה נובע מהתפיסה של אהרון ברק שאמר הכל שפיט. מה הכוונה הכל שפיט? לכל דבר שאנחנו מתעסקים בו במדינה, יש לבית המשפט העליון אמירה. וזו אמירה שבעיניי היא שגויה, היא הרסנית. יש כאלה שחושבים שהיא יותר נאורה אולי, אבל היא בטח לא יותר דמוקרטית. ואגב, אני לא באמת מאמין שהיא יותר נאורה. היא פשוט מקדמת אינטרסים מאוד מאוד צרים ולא שותפים לכלל האנשים של ישראל. אני גם אשמח להגיד משהו על עניין בגץ. אני יודע שבאחת התוכניות פה בועז פחות מסכים איתי, אבל כן חשוב לי להגיד את זה, כי בסופו של דבר אני חושב שהחוזק שלנו בתור אנשי ימין זה גם לפעמים לדעת לבוא, ואתה יודע שאתה מפנה אצבע אחת, יש ארבע אליך. ברור לי, וברור אני חושב לכל בן אדם שעיניו בראשו שיש בעייתיות מאוד מאוד גדולה עם בגץ. על זה אפשר לדבר, ואנחנו נמשיך לדבר ונמשיך גם להסביר את הבעייתיות. אבל יש משהו שחשוב לי להגיד. אי אפשר לא לראות גם את הבעייתיות שלנו בתור ממשלת ימין, שלטון ימין, שלא מספיק פעלה בעשור האחרון כדי לשנות, וגם עכשיו, אני מצפה מראש ממשלת ישראל לעמוד על רגליו האחוריות ולא להתפשר על ענייני חקיקה בזמן שבני גנץ אומר, אני עכשיו אביר שלטון החוק, אנחנו נשמור על מערכת המשפט והדמוקרטיה. סליחה, אל תעשה פה הונאה ציבורית. אתה לא שומר לא על דמוקרטיה ובטח שלא על מערכת המשפט. מערכת המשפט כרגע קלוקלת במדינת ישראל, דרושה תיקון. על זה אני עומד על רגליי האחוריות. אתה לא רוצה בוא לבחירות רביעיות. ובגלל שזה לא קורה, אותי זה מאכזב בתור אזרח, שגם מה לעשות חוץ מעיתונאי, אני גם אזרח ואני איש ימין ולא מתבייש להגיד את זה. מערכת המשפט דורשת תיקון. מחר יש הפגנה מאוד גדולה מחוץ לבגץ. כמה אנשים יהיו שם? כמה אנשים יהיו שם? שאלה טובה. אז אני הולך לדווח מחר על מאות אנשים בתרחיש החיובי ביותר. למה להפגנה כזאת אין עשרות אלפי אנשים? למה כיכר הבימה וכיכר רבין קדושה באלפי אנשים שמפרים ומזלזלים את ההנחיות? אם אנחנו לא נצא ולא נצעק ולא נזעק, ולא באמת נבוא ונשנה את הדבר שכל כך קשה לנו, גם הנהיגי הציבור שלנו לא יעשו את זה, ואם הם לא יעשו את זה, קשה לי מאוד אחר כך שאנחנו רק באים, ובמרכאות בוכים על כמה בגץ נורא. זה צריך להתחיל בנו, השינוי יתחיל אצלנו, אנחנו הריבון, לא בגץ ולא אף אחד אחר. אני מסכים איתך, ואני רוצה עוד משפט אחד בנושא. לא היו במדינת ישראל, לא היו 61 אצבעות שמצביעות במטרה לבלום את הכוח של בגץ, זה דבר ראשון, אז בעצם מפלגת הימין או ממשלות הימין לא היו כאלה ימניות בנושא של המאבק באקטיביזם השיפוטי, אבל הדבר השני הוא, נראה לי שציבור גדול שנמצא אצלנו במדינה, לאו דווקא שמאל רדיקלי, אלא אנשים שהם מרכז, לפעמים גם ימין, באמת חושבים שהתפקיד של בגץ הוא תפקיד נכון. עכשיו, התלונה שלי כלפי צד ימין של המפה הפוליטית, זה שהאמירה היא לא בגץ שמאלני. אגב, בגץ כנראה שמאלני, אבל לא זו הנקודה. הנקודה היא שבגץ פועל בצורה שהיא יכולה לפגוע בכל אחד שנמצא בשלטון, וזה לא דמוקרטי. ונראה לי שזו הנקודה שהרבה אנשים במדינה לא מבינים. יש בעיה מובנית באיך שבגץ פועל. כי בגץ ממודר. כל עוד יש פרטים חסויים ברשות שהיא חלק מזרוע דמוקרטי, במדינה דמוקרטית, שיש דבר שנקרא ועדת השתיים, זה הזוי.
זה פשוט הזוי ששופט בית משפט העליון ועוד שופט יכולים להחליט את מי לפסול מלהיות שופט במדינת ישראל, ואין על זה שום פיקוח. זה פשוט הזוי. אבל אני אקח אותך לנושא שמאוד קרוב ללבך. איך ההסתדרויות הצליחו להחזיק פה כל מיני חונטות מאחורי הקלעים ששולטות פה בכלכלה הישראלית? גם בממשלות שמאל וגם בממשלות ימין. כי הם ידעו לעשות תשתית מספיק חזקה, לובי מספיק חזקים, מספיק אנשים בעלי אינטרס וכוח שידעו לבוא ולשנות את זה. ואנחנו לא עשינו את זה מול מערכת המשפט. אנחנו כבר רואים את זה כמה עשורים, דרך ההתנתקות ודרך אוסלו, איך הם כל פעם היו מכשירים את השרץ. למה אנחנו ידענו להתקומם ולשנות את זה? אנחנו צריכים טוב. להעביר גם ביקורת עלינו. עוד מעט אנחנו נמשיך עם הדברים האלה. אושרי כותבת, הטעות של ביבי זה שמסר את תיק המשפטים לשמאל וכולי, וגם ראיתי שהיא כתבה על הטעות. ראיתי עוד דבר פה שרציתי להגיב עליו, טוב, לא מוצא את זה עכשיו, אחר כך, כרגיל, המון המון תגובות כאן. אבל מישהו כתב שבגץ אשם וכל הדברים האלה, ורציתי להגיד לו שמי שאשם זה לא בגץ וגם לא חברי הכנסת של הימין. מי שאשם זה עם ישראל שלא בא להצביע. תבואו להצביע, יש הרבה שנשארו בבית, והם יצביעו יותר. יהיו מספיק אצבעות כדי לשנות את כל מה שקורה בבגץ. נמשיך אחר כך לדבר עם כל הדברים האלה, גם השאלות שלכם מהבית, ויש כאן מאות הודעות של אנשים שרוצים לעלות לשידור סקייפי, זומי, ולדבר על נושאים שונים, מיד גם הדברים האלה, כל זה אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יפה צילנסקי כותבת, ביבי התרופה של המדינה. קודם כל, אני אישית מעדיף לקרוא לראש הממשלה בנימין נתניהו. דבר שני, הוא אקמול היום, צריך לומר, יותר טוב מכלום. מכל היתר, אבל גם ב-20 שנה האלה בשלטונו יש המון המון דברים לסדר שחפשים אותה תרופות לעזה, תרופה לעוד הרבה דברים. אנחנו לא נפתח את הכל כאן, אתם מכירים בדיוק את הדעות שלי, אבל יחד עם זה אני תמיד אומר, אין מה להשוות בינו לבין כל הגלריה האחרת, לא בין אחד לשני, בין כל הגלריה ביחד. שימו, תקחו עכשיו למשל את כחול לבן, התחליף הזה שהיה לפני הפירוק, תיקחו עכשיו את כל הרשימה הזאת, תסתכלו על כולם ביחד, שימו אותם ליד נתניהו. הופ! הופ! זה לא הופ, זה ככה, עד הסוף. עד הסוף, אין יותר מקום לעלות. זה ההבדל בין האנשים האלה, ואתם יודעים מה, ערב יום עצמאות לא ניכנס ליותר מדי דברים, ולפדיחות ולכל הדברים האלה, אבל כשאתם רואים אתמול את הנאום של גנץ, ואתם רואים את הנאום של נתניהו, אתה אומר לעצמך, אני לא רוצה את האיש הזה, את גנץ כראש ממשלה בישראל, לא רוצה מישהו שחי ממצגים ולקרוא מהם, אפילו אם הוא יודע להשתפר בקריאה, אנחנו לא בשיעור בבית ספר, גם לא בשיעור, אתה יודע, לא בכיתה עצמה, אלא בשיעור בכאילו, באינטרנט, עוד מעט אנחנו פשוט, אני מחייך, כי אנחנו נדבר עוד מעט על המורים. המורים האלה שבוכים כל הזמן, כל הזמן הם בוכים, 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 אבל הם לא יצאו לחלט. גם כשהם לא עשו כלום כל החודש האחרון, הם ממשיכים לקבל כסף. על מה אתם בוכים? על בסוף, מה אתם בסוף, בוכים? אני יודע שיש לכם פה רגישות למורים, אבל צריך להגיד את האמת, עם כל הכבוד למורים, וזה אנשים חשובים, ויש מורים טובים יותר, ומורים טובים פחות, או פחות טובים, צריך לומר את האמת. אבל מורי ישראל, שלא עובדים כבר חודשיים, פקקתי, לא עובדים, לא יצאו לחלט, הם ממשיכים לקבל כסף. אני יכול להגיד... הם ממשיכים לקבל כסף, אל תפקו. אל תפקו מורי ישראל היקרים, לא פייר. זה פשוט לא פייר. אני אגיד דעתי, ואמרתי, בסוף אנחנו לא ניכנס לבתים של האימהות שלנו, שיהיו בריאות עד 110. לא, אנחנו נכנסים. אבל זה בגלל שאנחנו כל הזמן אומרים את דעתנו, לפחות אני, ואני גאה בדעה שלי. אני לא חושב שיש אוכלוסייה במשק הישראלי שאסור לבקר אותה. יש מורים נפלאים, יש גם דברים טובים בחינוך הישראלי, אבל יש גם דברים שהם פחות. וחלק מזה, זה משהו שהוא כבר מושרש פה עשרות שנים. מי שלא שכח או הספיק לשכוח, הייתה תקופה שמדי שנה היו שביתות מורים, שכל פעם ביקשו שעוד ועוד ויעלו להם, עד שזה הגיע לאיזשהו סי, שאני הייתי תלמיד תיכון והייתי 3 חודשים בבית. אז אני אגיד דעתי לגבי אותו משבר קורונה. אין מגזר במשק הישראלי שלא, מה שנקרא, נכנס מתחת לאלונקה. ואותם מורים שיש להם הסתדרות ויש להם ארגון מורים, אני באמת רואה את השליחים שלהם יושבים באולפני טלוויזיה ממוזגים, ופשוט זועקים איך אתם מעזים לפגוע באוכלוסיית המורים שגם ככה כל כך ופוגעים בהם. סליחה? יש מגזרים שלמים, לרבות עצמאים במדינת ישראל, שהם בחרפת רעב. המורים
אולי היה להם איזה כמה שעות שהם היו צריכים להתעסק עם תוכנת טלוויזיה ולהכין מערכי שיעור, כמו שבועז אומר, בטח בחודש האחרון, הלמידה שלהם, שגם ככה קודם היא הייתה עד שעה אחת, וכי אני מכיר את התירוץ הזה שהם עובדים שעות רבות מהבית, הייתה הרבה פחות סזיפית. אז הם מסכימים להחזיר 9 ימים על חשבון החופשה בתשלום שיש להם, ולא יותר מזה, אז סליחה, אני חושב שפה מדינת ישראל צריכה לצאת למאבק, חורמה, כן, גם במורי ישראל וגם במשרד החינוך, ולהגיד להם, יודעים מה? אין שום בעיה, לא 9 ימים. כל חודש יולי הזה, וכל חודש יולי למאה השנים הבאות, אתם תלמדו, חופשת הקיץ הופכת להיות אוגוסט ותשרי. אוקיי? אלול, תשרי. תקופת החגים, זה החופש הגדול שלכם. רוצים? תיקחו. לא רוצים? אל תיקחו. יבואו במקומכם, ואם לא יבואו במקומכם, אנחנו נמצא פתרון אחר. לא הגיוני שיש 186 ימים, שיבדקו אותי בקונטרול, ימים שכולנו עובדים ומורי ישראל לא עובדים. מי זה אנחנו? ההורים. ההורים עובדים והמורים יושבים בבית והילדים גם יושבים בבית. ובמי הם צריכים לטפל? במי הם צריכים לטפל? בילדים שלהם. אני רק צוחק, אתה הפלת מטלה לקונטרול, מה אתה רוצה מהם? תן להם לחיות, יש לא, להם את הדברים. טוב, ניצה כותבת, לפני זה. שאני עובר אליך. ניצה כותבת, ערב טוב לידיעתך, האמת ניצה שם של מורה, לא יודע, סתם, אני, זה בשביל הזה. ניצה כותבת, ערב טוב לידיעתך, אני מכירה מורות שהוצאו לחל"ת והמשיכו ללמד את התלמידים שלהם דרך הזום, יש הסכמים שונים למורים וחלקם כן הוצאו לחל"ת. המורים תחת משרד החינוך לא יצאו לחל"ת. ורשויות מקומות לא יצאו לחל"ת. אנחנו מדברים עליהם. לא יצאו לחל"ת גם כל עובדי הרשויות המקומיות. אגב, חודשיים, לא עושים כלום. רגע, אתם ממשיכים לקבל משכורות. רגע, צריך לשים את האמת, ואם צריך להיות פיירים במדינת ישראל, יסלחו לי חבריי ברשויות המקומיות, ויש לי המון חברים ברשויות המקומיות, הייתי דובר ברשויות מקומיות, יש לי חברים אישיים ברשויות המקומיות, אבל לא מגיע לכם שכר אם אתם חודשיים לא עובדים. ושמדינת ישראל צריכה לחסוך כסף, היא צריכה גם את הכסף הזה לחסוך. אם מוציאים בשוק הפרטי אנשים לחל"ת, כל מי שבשוק הציבורי לא עובד, צריך לצאת לחל"ת. נקודה, וזה לא פייר מה שקורה כאן במדינה. אני יודע שהרבה עכשיו זועמים עליי. סימן קריאה. הרבה, חצי מיליון איש. לא נורא. תזמו, צריך להגיד את האמת, כן. אז אני לא מסכים עם שניכם. שזה אתה כאן. מעולה. אני חושב שבעת משבר צפים, יש לנו הצפה של בעיות, שלפעמים מתעלמים מהם ביום-יום. ואני אנסה להסביר. יש לנו כאן 4 שחקנים. הורים, מורים, ארגוני המורים ומשרד החינוך. אני לא טוען שכרגע המורים הם כולם בסדר, אבל אני חושב שאנחנו מוצאים את הזעם שלנו על המגזר לא נכון. כלומר, יש מורים, עזבו רגע את משבר הקורונה, יש מורים מלאי מוטיבציה שמשקיעים וקוראים את הנשמה, בסוף מקבלים איזה תלוש שכר עלוב. ויש מורים שבינינו לא כאלה מוצלחים, ואין מה לעשות איתם, כמעט שבלתי אפשרי לפטר אותם, כל מנהל או מנהלת בית ספר, אני בטוח שיודעים על מה אני מדבר. מה קורה במדינת ישראל? כל המורים הם עובדים של משרד החינוך, ויש להם או את ארגון המורים או את הסתדרות המורים. אין אף גוף אחר שדרכם הם יכולים להיות מיוצגים, או על ידי חוזים אישיים למשל. מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות היא זה שארגוני המורים הם דואגים למורים הוותיקים. הסכמי השכר ניתנים באחוזים, ככה שהמורים הוותיקים מקבלים תוספות שכר, והמורים הצעירים שרוצים להשקיע יותר, בדרך כלל מקבלים פחות, ואז נוצרת איזושהי מערכת שגם מקבלת מורים פחות טובים, כי המורים הטובים נשחקים ואומרים, זה לא מעניין אותי בשביל התלוש הקטן הזה, והיא גם לא מתמרצת את העובדים הוותיקים להשתפר. זה המצב ברגיל. מה קורה עכשיו במשבר הקורונה? יש, נחלק את זה לשתי קבוצות של מורים, כאלה שעובדים כל היום, רק מנסים לעזור לילדים ומתקשרים על חשבונם, ולא מתוגמלים באמת בצורה שונה. אני לא דיברתי עליהם. רגע, שנייה. ויש כאלה שלא עושים שום דבר, בטן גב. אבל אנחנו רואים את שניהם בתור אותה קבוצה. למה? כי באמת שניהם תחת משרד החינוך. טוב. וכולם, רגע. לא, אני רוצה להספיק, יש לנו, אנחנו כבר נחזור. פשוט יש לנו את אסתי על הקו שהיא מאזינה. טוב. ואז אנחנו ניפול על ההפסקה ונצטרך להוריד אותה. אסתי, בזום אני מניח, נכון? אסתי, עוד שם מסך. כן, אסתי, חג שמח. בסדר, מה שלומכם? מצוין, מצוין. על מה רצית לדבר איתנו? קודם כל, אני מאוד מאוד שמחה, ואז אני רוצה להגיד משהו חשוב אחר כך. אוקיי, מהיכן את דרך אגב? אני מבת ים, אבל עליתי לארץ לפני 10 שנים. כל הכבוד. כן. כל מצוין, יפה. שיבואו אחרייך כולם, כל מי שהיה בשכונה שלך איפשהו שם. אמן. כן. שומעים. כן, מה שרציתי לשאול, כן, אז כמו שאני מבינה,
לגבי בנט, רציתי לשאול, זה מאוד חשוב לי, כי אני כל פעם מצביעה למפלגה שלו, ועכשיו הוא שר הביטחון, ואני ממש מאוד מאוד מרוצה ממה שהוא עושה. וחשבתי שאחרי שביבי כבר יעזוב את התפקיד שלו, אז יגיע זמן, ומישהו צריך להחליף אותו. האם יש לו סיכוי אז להמשיך את הדרך שלו? ואני חושבת שהוא יכול להתמודד עם כל הבעיות מה שיש במדינה, וגם חוץ מהמדינה, ואז אני חושבת שהוא היחיד, הוא יכול להחליף אותו. טוב, זה קרה אלף נושא מעניין מאוד, הנושא הזה, ונענה לך כאן. קודם כל אני אומר לך, בנט הוא כמנהל, הוא מצוין. פוליטיקאי, יש עוד דברים שהוא קצת צריך לדעתי לשפר, אבל הוא גם הרבה יותר טוב מהרבה אחרים בגלריה, אבל בנט במצב הנוכחי אין לו שום סיכוי להיות ראש ממשלה, גם אם נתניהו לא מתמודד כרגע, כי הוא פשוט במפלגה קטנה, מפלגה של 6 מנדטים, במקרה הנוכחי אפילו בינתיים עוד לא בתוך הממשלה שאמורה לקום או לא לקום, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה יקרה. אז אולי הוא מתאים, ויש שם אנשים גם טובים כמו שקד, אבל הם נמצאים במפלגה קטנה, כשהם לא נמצאים בליכוד, מי שלא נמצאים במפלגה גדולה, אין לו שום סיכוי להיות ראש ממשלה בישראל בשיטת הבחירות הנוכחית. צריך לשים את הדברים האלה לשולחן. בנט יכול במקרה הטוב להיות שר, ובמקרה הפחות טוב אפילו לשבת באופוזיציה, בממשלת יעני ימין כמו עכשיו. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה לא ממשלת ימין. בכל מקרה, אז זה העניין הזה, צריך לומר, כן, דעתכם. אני חושב בדיוק אותו דבר כמוך, אני רק רוצה להגיד משהו לזכותו של בנט, שלדעתי הוא כן קורץ מהחומר שיכול להיות ראש ממשלה. כרגע הוא רחוק משם. אין לנו ויכוח על זה, כן. כרגע הוא רחוק משם, הוא צריך עוד לעבור כברת דרך, כמו שגם נתניהו, אנשים חושבים שהוא גם יום אחד פשוט נהיה ראש ממשלה, עבר המון, אם אני אומר, 2 עשורים שלמים עד שהיה ראש ממשלה, בנט כן קורץ מהחומר של לקבל טלפון ב-4 בבוקר, חס ושלום, קרה איזה שיעור הביטחוני, ולקבל את ההחלטות בהכרה מלאה. אבל כמו שאתה אומר, אם הוא לא ייכנס למפלגת הליכוד, ובטח יוכל להיות שם יושב ראש המפלגה, שום סיכוי. בחצי דקה, אתה משוחד פה. אני משוחד, אני חושב שגם ברמה הערכית מדובר באדם שנתן למדינה מעל ומעבר, היה יכול לעשות לביתו בקלות, הוא בא מתוך תחושת שליחות, וכל תפקיד שר שהוא עשה, הוא עשה מצוין. אפשר לשוות באמת את בנט בתור שר ביטחון לעומת ליברמן. בנט פי ביליארד יותר טוב, ויש מישהו שתבקח... לעומת ליברמן לא משווה אף אחד. לא, בסדר, אבל אפשר להתבקח על זה, הוא באמת שר מעולה. טוב. אסתי, שנייה לפני שאנחנו עוברים להפסקה או משהו נוסף? לא, תודה רבה לכם ובהצלחה, ואז אני מאוד מאוד אוהבת את המדינה שלנו, ו... רק טוב ושמחות, זה מה שאני רוצה לכל היהודים. תודה, תודה רבה, ותודה שהיית איתנו בשידור. אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד נשוב גם עם השיחות שלכם מהבית. וחוזרים למורים. אז עשו טקס יום הזיכרון, קצת פה ושם, שמו חולצה, איזה פוזה מול המצלמה. סליחה, זה חרת כל הסיפור הזה, איך שזה היה נראה. הילדים במחשבים והחברים שלו, ועוד המון המון מילדי ישראל לא עושים כלום בתקופה הזאת, ופעם יש לימודים, ופעם אין לימודים. אני מזכיר לך את הוויכוחים בממשלה. אנחנו לא מדברים על המורים הבודדים שמשקיעים מעצמם ועושים. אגב, ככה צריך להיות. זה לא איזה משהו יוצא דופן, מורים שנותנים 30 שעות. אנחנו בעת חירום, בעת משבר, במדה נותנים יותר, באיחוד הצלה נותנים יותר, ובזקה נותנים יותר, ופיקוד העורף בכלל לא ישנים, וחקים ושרים לא יודעים מה לעשות עם עצמם, וראש הממשלה בכלל לא סוגר את העין. גם אנחנו עובדים יותר, מה לעשות? גם אני כעיתונאי עובד יותר. במקום שיחשבו שזה בדיוק הפוך, משטרת ישראל, מסביב לשעון אין להם חיים לשוטרים האלה עכשיו. אז מה? מה קרה? מה המורים זה משהו יוצא דופן? איזה משהו אילאי כזה? מספיק כבר, מספיק, מספיק עם זה. וגם הסתדרות המורים וכל הקומבינה הזאת של האנשים האלה שם, שאם בא להם משביטים, ואם לא בא להם הם עושים ככה, מספיק. אנחנו אותה חברה כולם, כולם נותנים עכשיו, כולם תורמים עכשיו. אגב, אם אני לא טועה, לא ראיתי אף מורה שהוזמן להדליק מסורה בשנה הזאת. לא המורים הם אלה שעשו את ההבדל. אגב, אני לא מדבר רק על המורים, אני יודע שיש הרבה שכועסים עליי עכשיו, גם ממשפחתי, אז מה, אני אומר את מה שאני חושב. גם הרבה עובדי ציבור ברשויות מקומיות, אני חוזר ואומר את זה, וגם אפילו בכנסת יש הרבה שלא עובדים עכשיו מעובדי הציבור.
שיוציאו אותם לחל"ת. חבל לנו על כל כסף עכשיו, כעת, בתקופה הזאת. בוכים על כסף? תוציאו אותם לחל"ת. אבל מה, אין אף גבר, אין אף גבר, באמת, מתוך כל 120 חברי הכנסת, שמאל, ימין, לא משנה כרגע, שיבוא ואומר את הדברים האלה, כי הוא מפחד על עתידו. הוא לא יגיד שהם מורים שלא עובדים, אם אתם לא עובדים, חל"ת. הוא לא יגיד את זה. הוא לא יגיד עובדי ציבור, אם אתם לא עובדים, חל"ת. הוא לא יגיד לעובדים שלו, לאלה שעובדים איתו, עוזרים פרלמנטריים, כל מיני דברים או אחרים, אני לא יודע בדיוק מי כן, אני לא מדבר על כולם. אבל מי שלא עובד, חל"ת. מה קרה? למה על חשבון הכסף שלנו? אני בכלל הייתי מוציא את כל התאגיד לחל"ת קבוע, חופשה ללא תאגיד, זה יותר טוב, אבל זה סיפור אחר. חזרתי אליך. הרבבת בארבעה סקטורים, אבל... לא משנה, מיליון. מי שלא עובד במגזר הציבורי, לא צריך לקבל. זה משנה, כי בכנסת לצורך העניין כן הוציאו את האנשים הלא נחוצים לחל"ת. אני מדבר על מי שלא הוציאו, שים לב. אני לא מדבר מי שהוציאו, מי שלא הוציאו. חכים? לא, לא חכים. מי? אנשים שעובדים בכנסת. מה חכים עשו משבר הקורונה? יש 1,000 עובדים בכנסת, הוציאו מאות מתוכם לחל"ת. אבל אני שם את זה רגע בצד, אני רוצה לחזור לנושא של המורים. יש לי הרבה ביקורת למורים. אני לא אוהב את הטענה אף פעם שהם לוקחים עבודה הביתה, כי גם עורך דין לוקח עבודה הביתה, גם הייטקיסט לוקח עבודה הביתה. מי לא לוקח עבודה הביתה? אבל כן, אני רוצה לומר משהו. אי אפשר להתקיף את כל המורים, כי יש מורים שמשקיעים המון, ויש מורים שלא משקיעים המון, כמו בכל מגזר. הבעיה היא, מה ששונה בין המורים לבין שאר הדוגמאות שהבאת, זה שאתה לא מדבר עם המורים. מה הכוונה? לצורך העניין, עיתונאי. אם עיתונאי טוב, והוא נותן באמת תמורה רצינית, יודעים שהוא ראות, יודע להעביר את החומר המעניין, הוא יתוגמל בצורה יותר טובה. כנ"ל עורך דין, כנ"ל איש בהייטק ובכל צורה אחרת. מורה, יכול להיות המורה או המורה הכי משקיענים בעולם, שממש קוראים ועובדים קשה, ויקבלו אותו שכר, כמו מורה שלא עושה כלום. זאת אומרת, מה אני בא בטענות למורים? המצב, המערכת, אנחנו פשוט מרגישים את זה יותר בזמן הקורונה. למה המורים לא בחל"ת? למה יש מורה שיכול להגיד, תוציא אותי לחל"ת? זה לא יהיה רלוונטי. מי שיכול להוציא אותו לחל"ת זה משרד החינוך, ומי לא יאפשר למשרד החינוך להוציא אותו לחל"ת? ארגוני המורים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לבוא בטענות לטוב ה... יצחקי, לא, אני לא בא בטענות, אני רק עניתי לה בתגובה, חס וחלילה. אישה יקרה מאוד. אני מבין, לכן אני אומר, אני מבין את הטענה שלה. אגב, אני לא חושב שכל המורים משקיענים, וגם לא כל המורים רעים. יש לא, לא, בוא נחדד רק באמת הנקודה, לפני שאתה ממשיך, חשוב לי לחדד את הנקודה. אני מדבר על אלה שלא עובדים. גם אני. אני אגב לא חושב שבתקופת חירום צריך לתגמל מישהו מעל ומעבר. כולם אותו דבר, זה תקופת חירום, תנו מעצמכם. זו מדינת ישראל. ככה צריך לעבוד בתקופת חירום. לא, בתקופת חירום, אנשים צריכים לבוא ולהגיד, אני אפילו נותן יותר, אתם יכולים אפילו לקזז לי, אבל אני לא מצפה שיגידו את זה, כי זה, אנשים צריכים להתפרנס והכל. אבל בתקופת חירום, שיש יותר ממיליון ומשהו אנשים שלא עובדים כרגע, הם יחזרו למעגל העבודה, זה נכון, אבל כרגע הם לא עובדים תקופה ארוכה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, בוא נתגמל את אלה שכן נותנים מעצמם. זה משבר, חירום, חייל שהולך למלחמה, אתה לא נותן לו יותר כי הוא במלחמה. רגע, רק שנייה, אני נותן לך, שנייה. וזיו הפאר כותבת גם אצל הבן שלי, שהוא בן 11, שיעור אחד בזום, כל היתר שולחים משימות, העבירו לילדים לאוניברסיטה פתוחה. הלוואי וגם אצלי היה משימות בבית, גם זה לא הגיע, כן. רק להדגיש, שים שנייה בצד את המשבר של הקורונה, תכף אני לא הגעתי לזה פשוט. אני אומר, ביום רגיל, יום רגיל, אין קורונה, הכל טוב ויפה. מורה שמשקיע, מורה שנותנת את הנשמה, צריכה לקבל יותר כסף ממורה שלא עשה כלום. מורה שנותנת ערך, הרי כל הורה אומר לפני שהוא שולח את הילד שלו בית ספר, איזה כיף יש לי את המורה הזו, חבל יש לי את המורה הזו. יש מורים טובים יותר, הם לא מקבלים יותר כסף. זה ברגיל. עכשיו, כשיש משבר קורונה, זה בא לידי ביטוי בצורה יותר רצינית. נראה לי שהמון מורים היו מעדיפים לצאת לחל"ת, כי גם להם קשה, אני מניח, להעביר את השיעורים של הילדים בבית, ולתת את זה ביולי, או לבחור את הימי חופשה שלהם וכן הלאה וכן הלאה. הם לא יכולים בגלל ארגוני המורים והסתדרות המורים. אם לא היה את הכוח הזה לארגוני המורים לארגון המורים והסתדרות המורים, הכל היה נפתר בצורה שונה. זאת אומרת, יכול להיות שבכלל כל החודשיים חופש גדול האלה לא היו קיימים, כי היה מנהל בית ספר שאומר, בואו אליי, ואם אתם תבואו אליי, תדעו שאצלי יש רק חודש אחד חופש. אבל אין בישראל את האפשרות הזו, כי זה לא המנהל שהוא מעסיק את המורים, כמו אוניברסיטה שמעסיקה מרצים, או כמו עיתונאי שמי שמעסיק אותו זה רשת החדשות, אלא כולם עובדים של משרד החינוך, ומשרד החינוך, מה לעשות? עושה מה שארגוני המורים אומרים לו. לכן מה שצריך לעשות, ובקורונה זה פשוט בא לידי ביטוי, מה שצריך לעשות זה להפסיק את העבודה הזו מול ארגוני המורים, לאפשר למורים שיהיה להם חוזים אישיים. התגמול צריך להיות על בסיס ביצועים, ולא על בסיס ותק. כי מה שקורה זה שמורה מקבל כסף על בסיס הוותק שלו. ואז יש לך מערכת רקובה. ברגע שאתה תפתור את זה, אני אומר לך שהנושא הזה של הקורונה היה נעלם, כי פשוט אנשים אומרים, טוב, אני לוקח חל"ת. עכשיו רק דבר אחד להבין, למה חייבים את זה?
מה זה אומר, ויעלל הזכיר את זה קודם, מה זה אומר שאין לי בית ספר? זה אומר שההורים נמצאים בבית. עכשיו אתם מדברים איתי על כסף. כל יום כזה, אותה גברת, הדוברת של אחד מארגוני המורים, הסבירה שהם כבר נתנו 9 ימים, כל יום שההורים נמצאים בבית, אתה יודע כמה זה יום שהמשק לא עובד? הרי יום שהמשק לא עובד זה בין 2 ל-3 מיליארד שקלים יכול להגיע. אז אם אנחנו מדברים על חודש שלם עכשיו, שלא נעבוד בקיץ, שלא נחזיר את הזמן הזה למשק, אתה מדבר על עשרות מיליארדים שהמשק לא הרוויח בגלל שבתי הספר יהיו בעצם בחופש. ולכן ברור שזה חשוב שיעבדו ביולי, אבל אני לא בא בטענות למורים. מה הם יכולים לעשות? ארגוני המורים לא נותנים להם לצאת לחל"ת עכשיו. אני רק מזקק את זה במשפט. ארגוני המורים אומרים, חצי שנה ילדי ישראל יהיו בבית. האנשים במדינת ישראל אומרים לא, שלפחות מתוך חצי שנה הזאת, חודש הילדים קצת ילמדו. זה הוויכוח. בעיניי מי שאומר שחצי שנה ילדי ישראל לא יקבלו חינוך, הוא פשוט חותך את חמור לתפקידו. אין דרך יותר יפה פשוט לתאר את זה. זה טוב, חצי שנה יהיה. בוא נגיד שאנחנו בעניינים האלה, יש, הנה, גם מי שהיא כותבת כאן, שושנה דהרי, בוא, אז אני מעריכה אותך מאוד, אבל לידיעתך, היום בזמן הקורונה המורים עובדים מאוד קשה. בסדר. ועוד ועוד ועוד, אני נותן גם דוגמאות, אני לא אקרא את הכל, אבל בסדר, נו, מי שעובד, אני לא מדבר על אלה שעובדים, אני מדבר על אלה שלא עובדים. אז הטענה צריכה להיות לארגוני המורים ולא למורים, זה הנקודה. אני לא, אבל אני אומר, המורים האלה שבוכים, אלה שבוכים והם לא עובדים עכשיו, אל תפקו. אתם מקבלים כסף בלי לעבוד. אני לא מדבר על כולם, בכל דבר יש יוצא דופן, צריך לשים את הדברים על השולחן. אני דיברתי רק על אלה שלא עובדים, גם במגזר הציבורי. ברשויות המקומיות, אלה שלא עובדים, שנמצאים אבל עכשיו... אבל המורים לא עובדים, בוא. שנייה, לא, יש מורים שעובדים. זה לא שהם מורים לא... יש מורים שעובדים. יש ויש. יש מורים שנותנים שיעורי זום, יש כל מיני כאלה. אוקיי. בסדר, וגם אם מורה עובד חצי... גם אם הוא... אבל בסדר, אבל גם אם זה בהיקף קטן, עדיין הוא עובד. אז אני עובד חצי יום? שנייה, לא, אני לא רוצה לנפח את הנושא הזה יותר מדי. אני מדבר על אלה שלא עובדים. אלה שחודשיים לא עשו כלום. יש כאלה. מורה לספורט, נניח. בסדר, לא יודע, אולי הוא נותן שיעור לספורט. אני לא יודע, אני לא יודע. אני אומר, אלה שלא עובדים, צריך להוציא אותם לחל"ת. אולי מזה יצא שהם יתחילו לעבוד. שירצו לעבוד. אין בעיה. וגם, אני אומר עוד פעם, וגם במגזר הציבורי, אני לא מדבר, אני יודע, בתאגיד מים, או היה לי איזה דלפה אצלי בגז, בגינה, הגיע אתמול מישהו מישרגר, אלה עובדים, זה לא ציבורי, אבל אני סתם נותן דוגמה. דובר שבאתה. בעירייה, מהתאגיד, מישהו צריך לסדר מים, הוא עובד, הוא חיוני. אבל אני מדבר, במגזר הציבורי זה נחשב מגזר חיוני. אבל העיריות סגורות. יש עיריות עם 100 עובדים, יש עיריות עם 800 עובדים. אגב, לא כל ציבורי הוא חיוני. 700 לא עובדים, למה הם מקבלים משכורת? לא כל ציבורי הוא חיוני, צריך להגיד את זה. ברור. ברור, למה הם מקבלים משכורת? אין שום סיבה הגיונית. כן, למה? בגלל שזה ציבורי. גם ההודעה שאם אתה ביטוח לאומי הוציא, שכאילו הגיעו לאיזשהו הסכם פשרה עם העובדים במגזר הציבורי, במשרדים הממשלתיים, שהם יקבלו 1.5 שבוע כן בתשלום, ושבוע אחד הם הסכימו שלא יהיה בתשלום. כאילו, כולם על החודשיים כמעט בבית האלה, הסכימו להוריד לעצמם 1 שבוע שהם לא יקבלו עליו כסף. זה באמת פשוט מצער. אלברטו, אלברטו צודק, מספיק עם המורים, תודה. הפסקנו, יאללה, מספיק עם המורים, באמת, כאילו, אנחנו מעריכים מורים, יש גם מורים מצוינים, המורים האלה מחנכים את הדור, צריך לומר, יש מורים שעושים עבודה, ואנחנו מכירים לא מעט מורים מצוינים, אבל אני אומר, אלה שלא עובדים, אל תפקו, לא לפקות, צריך לפקות מי שבאמת עושה ולא מקבל, דם לא, השיטה לפקות, אבל על זה אי אפשר להתלונן. ויקטור שרביט, רגע לפני הפסקה, כמה יש לנו? כן, 2 דקות, ויקטור שרביט, שואל שאלה שראיתי כבר שאלות כאלה, ואני אתן לך את התשובה. הוא כותב, הרכב שלי לא זז חודשיים בגלל ההסגר, האם אין מקום שחברות הביטוח ייתנו לנו זיכוי? אני אסביר לך מדוע לא, ויקטור יקר. כשאתה נוסע חודש לחול הרכב שלך זז, לא. נותנים לך זיכוי? לא. וזה למה? כי אם יגנבו לך את הרכב מהבית, מהחנייה, או יעשו נזק, או יעבור רכב ויעיף לך את המראה, אתה תבקש הרי פיצוי, לא? חברות הביטוח מבטחות גם כעת, גם אם אתה לא עושה כלום עם הרכב, הביטוח הוא כללי, הוא כל הזמן. איפה יש הנחות לביטוח? אם, אני יודע, אתה נהג אחד במקום 2, או אם אתה לא נוסע בשבת, יש הנחה מסוימת על נסיעות בשבתות וחגים, אם אתה לא נוסע, אתה יכול לקבל הרבה, אגב, לא יודעים את זה, מי שהרכב שלו לא נוסע בשבת, אפשר לבקש מהבחינה הזאת של הנסיעה, אבל לא יורידו לך את העניין הזה שאתה פחות נוסע עכשיו, זה לא הנקודה. הביטוח הוא לא בעניין הנסיעה, הביטוח הוא על תאונות ודברים כאלה. הוא יכול להוריד לעצמו.
פשוט להקפיא את הביטוח. לא, אבל אם הוא מקפיא את הביטוח וגונבים לו את הרכב, הוא אכל אותה, אנשים ברור, מבינים את זה. אבל לא, זה השיקול שלו. הם צריכים להבין את המשמעות. הם צריכים להבין את המשמעות. מה זה אומר? ויש הרבה שלא נוסעים ברכב גם... אם הוא הגיע להחלטה שלא בא לו ביטוח, שיקפיא אותו. כן, אבל לא, לא, אבל הם לא יודעים, הם צריכים להבין את המשמעות שהביטוח, גם בעיקר לדברים האלה של גניבה, של נזק חיצוני, כל הנושא של צד שלישי, הרי זה העניין, ושאנשים לא יעשו טעות, אל תקפיאו ביטוחים. אתם יכולים להקפיא, אבל תבינו את המשמעות, המשמעות שאפשר לקחת לכם את הרכב. נגיד זה ככה, אם הרכב במוסך בבית סגור נעול, אז זה כנראה יותר בסדר. אם הוא בחוץ ברחוב, מספיק שמישהו יתקע לכם בדלת, בדיוק, רוצה את הביטוח. בדיוק, אבל גם אם הוא בחנייה או משהו, ופתאום נופל עץ, לך אחר כך תגיד, הרכב שלי לא נסע, אז מה? טוב, הפסקה קלה, אחרי הפסקה נהיה עם כתבה מאוד מעניינת שלך. איזה הכין? אין, אתם הולכים להתרגש, חבל על הזמן. מיד חוזרים. האולפן הפתוח חזרנו, אני מזכיר לכם, מי שרוצה לעלות כאן לשידור בפורמט של חזות, בסקייפ, בזום, לא יודע, כל הקומבינות האפשריות שיש, תשאירו הודעה כתובה ב-054-307-0000-05, המספר על המסך. תשאירו הודעה שאתם רוצים לעלות לשידור, והחבר'ה במרכז השליטה שלנו יעלו אתכם לשידור. אני רוצה, הלל, אתה ערכת כתבה, קיימת כתבה, ראיינת אדם מדהים. מדהים, סיפור. זה, הוא הדליק פעם הסועה איש הזה? לצערי לא. זה הסיפור. בוא, זה הסיפור, זאת אומרת, זה לא הסיפור שאנחנו מדברים עליו, אבל איש כזה חייב להיות. כן, קודם כל, אז באמת, מי אנחנו מדברים? מהסוף, עזרא יכין, אדם בן 94. עזרא יכין, כן. כן, לוחם לחי ולחם בכל מלחמות ישראל. עד היום הוא נחשב מילואימניק בשירות מילואים שלו, הוא מעביר הרצאות לחיילי צבא הגנה לישראל ולכוחות הביטחון, כמובן בהתנדבות מלאה, הוא קיים למעלה מ-10,000 הרצאות כאלה מאז שנות ה-70. זה קודם כל ראוי להתפעלות. בן אדם בן 94, בן 94, עושה מילואים, הוותיק ביותר בצהל. נראה לי גם בעולם. מדהים. מילואימניק הוותיק ביותר. כן. ואותו באמת אדם, הלוואי, שיזכה להדליק משואה בשנה הבאה, כבר אדם צעיר הוא לא, כוחו במותניו עדיין. זכינו להיות בהרצאה שהוא העביר ללוחמי מג"ב מיחידה מסווגת אצלו בבית, ובאמת אחר כך ראיינו אותו. הסיפור שלו הוא באמת כל כך מעורר השראה. מדובר באדם שבאמת ראה את המוות לנגד עיניו כמה וכמה פעמים, עוד בטרם קמה מדינת ישראל. נלחם כדי שנוכל להקים פה מדינה, לפעמים גם ללא נשק חם, עם הידיים ועם אבנים ועם מקלות, ובאמת מעורר השראה. אחד מהדברים באמת שהוא אמר לנו, והוא דיבר איתנו, זה באמת על קודם מה שרן אמר, שלא מספיק יהודים עולים לארץ, ושאנחנו לא מספיק מעריכים את מה שיש לנו, אבל חבל להרחיב במילים. בואו נצפה בכתבה. עזרא יכין, אנחנו עכשיו לאחר הרצאה מרגשת שהעברת ללוחמים ממשמר הגבול. אם היה דבר אחד שאתה יכול, בארץ הנפלאה שלנו יש דברים טובים יותר וטובים פחות, אבל רק דבר אחד שהיית יכול בכוח המילה להשפיע ולשנות מחר בבוקר, מה הדבר הזה שהיית עושה? לחסל את האויבים שלנו. הם הורגים אותנו כל יום כמעט, שורפים אותנו, גונבים. טוב, יש לנו איזו תקלה קטנה, אנחנו בהמשך נראה את הכתבה הזאת, אבל אולי עוד איזה מילה על האיש? כן, איש באמת שבכל פועלו, הוא אגב גר בבית חנינה, אוקיי? שכונה שהיא נחשבת, נורית רן, נושא לקחם הראש, שכונה שהיא שכונה ערבית, הוא גר שם כבר עשרות שנים. בבית חנינה יש מתחם יהודי. כן, כן. שלא, הוא גר שם ויש שם גם כולל, הוא גר שם ואומר, אף אחד לא יזיז אותי. והוא תמיד אומר שאחד דברים הכי מעצבנים ששואלים אותו זה למה אתה גר דווקא שם. הוא אומר, למה אתם לא גרים איתי פה? הוא זה שבאמת הלך לשם כבר בשנת 67 והקים את אותו מתחם. איש מעורר השראה, אי אפשר שלא לשמוע את האמת המזוקקת שהוא אומר על ציונות, על ארץ ישראל ועל העם היהודי, ולהישאר אדיש. הלוואי שיתקנו את התקלה ונוכל לשוב לראות את זה. טוב, לא, אנחנו נערוך את זה למחר. אנחנו נראה את זה מחר בשידור, את הרעיון המרגש הזה. לוי כותבת, לוי תמיד אני אומר כותבת, כי זה אל לוי, שהיא בחיים לא אומרת את שמה. הוא בן 94, כנראה שה-94 של היום זה ה-60 של אתמול. לא, זה העשייה של עשרות עשרות שנים, רק עשייה ועשייה, גם בן אדם בן 200. ראינו בטקס המסעות. תראה, יש משהו בדור של פעם, זה לא רק נכון לגבי ישראל, אפשר לראות את זה גם בארצות הברית, במקומות אחרים,
שהדור של פעם הוא היה עשוי פשוט במשהו אחר. אבל זה לא אומר שלנו דור שצומח, שהוא דור נפלא. פשוט החזקים שם נשארו ואנחנו יכולים לראות אותם בגיל 94. יוצא לי להעביר הרבה הרצאות למכינות קדם צבאיות. אני רואה את העזרא יכינים הבאים שאני מקווה שיהיו לנו עוד ועוד כאלה. כן, נקווה. דרך אגב, ורדה ישראל שחיה בפלורידה. פלורידה, טוב. היא כותבת, כאן בפלורידה פניתי לביטוח, לרכב, ושאלתי האם יש אפשרות לקבל הטבות בהתאם לתקופה, ואכן הורידו לי $130. יש דבר כזה, במידה ואתה לא נוסע ברכב, הם מפחיתים במחיר, כולל בארץ. במידה ולא נוסעים, זה בדיוק כמו שאמרתי, כשלא נוסעים בשבת, למשל, אפשר לצמצם. אני מדבר על ביטוח כללי, לא לבטל, כי אז לא יכולים לגנוב לכם את הרכב, לא תקבלו, לא יהיה לכם שום ביטוח. להודיע שאתם לא נוסעים בכלל ברכב, אפשר, זה ברור, אבל תבדקו את הכל שלא תבטלו בטעות. אגב, הדבר הזה הוא מזכיר לי נתון מאוד חיובי, שבאמת מאז ה-15 במרץ ועד היום, כמות ההרוגים בתאונות דרכים מאוד יחסית קטנה ונמוכה, עדיין נהרגים, אבל הרבה הרבה פחות. באמת חשוב לציין את זה, אנחנו פה באווירת יום העצמאות, ונתון נוסף, שהפעם האחרונה לא עלינו שנרצח או נפל חייל בפיגוע או בפעילות מבצעית, זה היה במרץ 2019, שזה בעצם אומר השנה עם כמות החללים הקטנה ביותר, כן, ועל מה שלא יותר בעולם. 215 נפטרים מקורונה, זה העדכון. מניין החולים על 15,834, עומד על 15,834. 215 נפטרים בישראל מהנגיף הזה, צריך... בואו נשים גם את הדברים על השולחן. אני לא יודע בדיוק כל הנתונים, אני לא זוכר, אבל אני חושב ש-90 ומשהו אחוז מחלות רקע, אם לא כולם, ומבוגרים הרוב, ועוד ועוד ועוד. הנתון הזה הוא אף נפטר לא מעודד, אבל אם אנחנו מסתכלים על המצב שלנו לעומת מדינות אחרות, צריך לשים את הדברים האלה לשולחן שוב ושוב ושוב. יש מקום להיות אופטימיים. קודם כל, יש לנו עכשיו יותר אנשים שהחלימו מקורונה מאשר שחולים בקורונה. זאת אומרת, גם אם לוקח את האנשים שנפטרו ומוסיף את זה לכמות החולים היום, זה עדיין פחות ממי שהחלים מקורונה. נקודה לאופטימיות, רק שזה ימשיך ככה. דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שבשלב הזה אפשר לומר שישראל התמודדה עם הנגיף הזה בצורה מצוינת. גם מילה טובה לממשלה וגם מילה טובה לאזרחים. אני חייב לומר, יש המון דברים טובים ומקסימים שאפשר לומר על העם שלנו. לעקוב אחר ההנחיות זה לא תמיד הצד החזק של עם ישראל. לפעמים אנחנו קצת מאלתרים. והנה, אנשים ברובם הקפידו על הרעות, שמרו על ההנחיות שקיבלו, וזה משהו שעזר לזה. אנחנו פחות או יותר מקום רביעי ביחס לעולם בתחתית, כלומר במובן חיובי, של נפטרים ביחס לחולים. וצריך גם לתת לזה עוד כל מיני סיבות. בסופו של דבר, אוכלוסייה פה יותר צעירה, וכן הלאה וכן הלאה, אבל נראה שהייתה התמודדות נכונה, ראויה ויפה, גם מצד המדינה וגם מצד האזרחים. אני רק מחכה אחרי זה לתלונות שיגידו, הנה, נפטרו כל כך מעט, למה עשיתם את הסגר, כן? זאת אומרת, אתה נמצא במצב שלא משנה מה אתה תעשה, יבואו לך בטענות. אם ימותו אלפים, יגידו למה לא עשית סגר. מתים יחסית מעט, כמובן שכל אדם זה עולם ומלואו, אבל מתים מעט, אומרים למה עשית סגר. לא, זה, אתה יודע, זה כבר דברים שאני מנסה לטטא ממני, כי באמת זה כבר מביך, שבהתחלה אמרו איך נתניהו מנסה בעצם להכניס אותנו למשבר קורונה שלא קיים, ועכשיו אומרים שיוציא אותנו כבר מהר מהמשבר, כי עברנו אותו, זה באמת מביך. אגב, גם רק 90 חולים כרגע במצב קשה, זה ממשיך לרדת מדי יום, אבל אני רוצה לתת פה משהו שאולי הוא כן פחות אופטימי, אבל זה באמת נטו כדי שאנשים יבינו. התוצאות שעכשיו אנחנו רואים שבאמת הצלחנו לעבור ליחס של יותר מחלימים מחולים, זה עקב עבודה מאוד מאוד קשה של הממשלה, של משרד הבריאות, של כל גופי ההצלה והביטחון, שקרו שבועיים שלוש אחורנית. זה משהו שאנחנו יכולים גם להבין. שאם עכשיו ראינו כל מיני הפגנות כאלה ואחרות, וכל מיני אנשים שפתאום התגעגעו וחיתו, יאללה, אני הולך לבקר את אמא, זה, כל ההפרות הנחיות האלה, וכל הלחץ שעכשיו רוצים להחזיר כביכול את המשק לפעילות, זה דברים שאנחנו נדע אם זה היה מהלך מוצלח רק בעוד שבועיים שלוש. ואם חס וחלילה התשובה היא תהיה שלילית, אנחנו יכולים לחזור למצב הרבה יותר בעייתי. מספיק שחולה אחד היה שם בהפגנה בבימה, מספיק ששניים וחצי חולים היו אחר כך בכיכר רבין שם בהפגנת השמאל, ועלולים להיות שם הרבה מאוד מאוד נדבקים, שזה פשוט קופץ במכפלות. אז עדיין צריך להישמר להנחיות, ועדיין אני חושב שצריך להיות שקולים בהחלטות, בטח בתקופה הקרובה, לא למהר להחזיר התכנסויות והתקהלויות ולהוריד בנהלים, כי הנגיף הזה
עדיין איתנו, עדיין יש, תקן את הנתונים בועז, בין 100 ל-200 נדבקים חדשים מדי יום. זה לא אומר שאנחנו עדיין חיים פה במצב שרק בו נרפא את החולים. עדיין הנגיף קיים, ואם אנחנו לא נפעל באחריות ובשיקול דעת, חס וחלילה, ההתפרצות יכולה להיות חזקה יותר. טוב, זה נכון, אבל צריך גם באמת להסתכל על הנתונים המעודדים האלה, ואולי עוד משפט אחד על תקציב משרד הבריאות. אנחנו רואים כל מיני דברים, אנשים כותבים, אנשים... כן, יש איזו נטייה, אגב אינטואיטיבית, אני יכול להבין אותה, שבעצם אומרת, לא נותנים מספיק כסף לבריאות. עכשיו, יש לי חברים שהם רופאים, ואני רואה שהם קורסים תחת העומס, ואני באמת, יש מה לשפר. אבל, קודם כל, מבחינת מספרים, אפשר לראות שבעשור האחרון, תקציב הבריאות רק הלך וגדל. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך להבין, הוא גדל אגב, לא גדל בשקל, גדל באופן יחסי להיוון, לעריך הריאלי של המצביע. דבר שני, צריך להבין שבדרך כלל אתה מוציא יותר על בריאות מתי, בדרך כלל על אוכלוסייה מבוגרת. לכן, התקציב של הבריאות בישראל הוא יחסית יותר נמוך, מכיוון שרוב האוכלוסייה שלנו פחות נזקקת לשירותים הרפואיים האלה. אנחנו יכולים לראות עכשיו שבאיטליה, בזמן המשבר הזה, הם לא ידעו להתמודד עם זה כל כך טוב, למרות שיש שם הרבה מיטות פנויות. יש כאלה שחושבים איך נתמודד עם משברים, שיהיו תמיד 1,000-2,000 מיטות פנויות במערכת הבריאות. זה לא נכון, זו התמודדות לא נכונה. מה שצריך לדעת במערכת הבריאות, אגב, ובכל גוף ממשלתי, זה לבצע דברים בגמישות. זאת אומרת, להבין שכרגע יש לי איזשהו אתגר, עכשיו להקצות לשם משאבים, ולעשות זה כמה שיותר מהר ויעיל. זה האתגר האמיתי, להבין שכשיש לך התמודדות חדשה, להיות עם גמישות מחשבתית ולדעת איך לפעול בהתאם. אם אתה תגיד, הפתרון שלי זה שיהיה לי 1,000 מיטות, אוקיי, אז פתרת משהו אחד, בזבזת המון המון כסף, זה בא על משהו אחר. יכול שזה בא על פיתוח של תרופות למחלות קשות וכן הלאה וכן הלאה, וזה מתמודד עם משהו מאוד מאוד ספציפי, עם שפעת ומשפחתה. אבל זה לא רלוונטי לדברים אחרים שלפעמים צריך. אולי צריך לפעמים יותר כוח אדם דווקא באירועי חירום, בניתוחים, בניתוחי מוח לא עלינו, כל אחד והדברים שלו. ולכן, קודם כל, מבחינת מספרים, לא נכון, יש עלייה בתקציב, ובית, העניין הוא ניהול נכון וגמיש. ניהול נכון וגמיש, ושואלים אותי כאן איך מבקשים טופס לחל"ת. זה נהיה תוכנית צרכנות. חברים, ביטוח לאומי, כנסו לאתר, ו... עוד, היית מקבל את התשובה עוד הרבה לפני אם היית עושה בגוגל. בוא אני אעשה איתך ביחד טופס. תוך כדי שאתה עושה, אני רוצה לומר, המורים טופס לא לחל"ת, דבר ראשון שנופל לי, הנה ביטוח לאומי. מה הבעיה? בבקשה, בבקשה. תעשה. רק להדגיש, כן. המורים לא יכולים לעשות את זה. כן, ופאר שואל מדוע אתם באולפן ללא מסכות, זה כנס. לך, לא. לך תקרא את ההנחיות. צו לא... בריאות העם, גם בגוגל. מה לעשות, כן. טוב. זה כמו שתגיד עכשיו אצלך בבית, שניתן לך כנס. יש, אנחנו מוחרגים, אתה בבית, אנחנו באולפן, יש עוד דברים. טוב, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אני שואל, אני מעלה את כל השאלות שיש. אז רואי, טוב, אבא, אני באתי עם השיחה ואני חוזר הביתה עם השיחה, אבל פה באולפן. אתה בכלל בעייתי, אתה הוא לא מתקרב לכלום. זה... שומר כמו, את. כמו יאיר נתניהו שהיה כאן, שיגע אותי, אי אפשר להתקרב אליו, כלום. תקרב אליי, לא כלום, הכל מסודר, הוא... האמת, צריך ללמוד ממך, ממנו, לשמר. ועוד כמה אחרים שנשמרים טוב ממני. אני נשמע לפי ההוראות, אני לא אומר שלא, אבל יש כאלה שלוקחים את זה כמו שצריך. הבריאות והחיים זה מעל הכל. אגב, זה לא בשבילי, זה כדי לא לסכן אחרים. אני צעיר, החשש שלי זה להדביק מישהו אחר, שידביק את ההורים שלו, את הסבא וסבתא שלו, זה מה שהם מלחיצים. אבל אגב, אותה שאלה, דביר, פאר דביר, אם אתה ראית אתמול את הטקס, זה אותו דבר, גם הנשיא היה בלי מסכה, וגנץ עם מסכה איך יקרא את הפרומט, אז היום זה לא יום, אנחנו לא צוחקים על אף אחד. האמת, בחור חביב, אני צריך לומר. כן. נכון? כן. מעלה את המובן הלאום. הנאום שלו, דרך אגב, הנאום היה מצוין. אני לא צריך, אני לא... איפה, בכנסת, ביום הזיכרון? לא, לא. פחות. לא, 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 דווקא לא, לא עקבתי. אני מדבר על הנאום בטקס. היה נאום בסדר, אפילו שהוא כתוב ומסודר. הוא משתפר, סכם לזה. היום בסדר, אבל שוב, כשאתה מסתכל על שני אנשים, אני ראש הממשלה שבא למצלמה ומדבר. וזה לא עניין של ניסיון, זה עניין של יכולת. אבל זה לא רק העניין של המצלמה. זה לא ניסיון לדבר. בוא, אז הרבה פעמים אנשים אומרים, אז גנץ מדבר פחות טוב. לא, גנץ מנהל פחות טוב, גנץ מדינאי פחות טוב, וגנץ פוליטיקאי הרבה פחות טוב, וההבנה שלו והניסיון שלו הם הרבה פחות טובים משל נתניהו. לא, אבל אז אתה יכול להגיד שרכוש ניסיון, גם לנתניהו לא היה ניסיון, אבל כרטיס הכניסה של נתניהו ושלו, זה שהיה בהתחלה, זה עולם אחר. בנימין נתניהו בשנת 78, שהיה שגריר ישראל באום, בארצות הברית, סליחה,
אם אני לא טועה, באותה שנה הוא לא התמודד מול יצחק רבין על ראשות הממשלה. הוא חיכה וחיכה עד שנת 96. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה מיד, מיד אנחנו נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו שעה שנייה כאן בערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית, ירושלים השלמה. עוד מעט אנחנו נעלה גם את אלי ציפורי על הקו, שקצת ייתן לנו בריף בעניינים האחרים שכותבים לנו כאן, כי אי אפשר להתעלם מכל השאלות של כולם, בגעת, מנדלבליט, כל הדברים הרגילים, למרות שזה לא מתאים לי כל כך ליום העצמאות, אבל אנחנו לא בשידור חגיגי עכשיו, צריך לומר, אנחנו אחרי סיום צאת החג, זה חג שאנחנו ממשיכים אותו עוד כמה ימים כזה, צריך לומר, מבחינת ההרגשה והאהבה למדינה. רציתי להשלים כמה דברים כן, על ראש הממשלה. משפט אחד, העניין הוא לא מי מדבר יותר טוב. יש הרבה אנשים שמדברים מעולה, שהם עיתונאים ומדברים פנטסטי. העניין הוא בהירות מחשבתית. זה העניין. נתניהו מגיע עם עומק ועם רוחב יריעה, שפשוט אין מישהו אחר שמשתווה אליו. זה לא היכולת הוורבלית שלו. יש אנשים שמדברים נפלא, אבל הם ריקים מתוכן. לא אתן דוגמאות כרגע, אבל יש גם לנו כאלה גם בפוליטיקה שלנו. וזה העניין. אוקיי, זה לא שהוא מדבר יותר טוב ומדבר פחות טוב. המחשבה שלו מפוקסת, יש לו ראייה רחבה, וזה מתבטא ביכולת שלו לדבר. כי כשאתה לא סגור על המחשבות שלך, אז זה יוצא מצ'וקמק. לא סגור על המחשבות, אז כן, טוב, בסדר. אני צריך להגיד גם את הדברים האלה. חברים, אני מזכיר לכם, מי שרוצה לעלות כאן לשידור, 054, תכתבו הודעה על 054-307-0000, נעלה אתכם לשידור. הנה, כבר אומרים לנו, נמצא כבר על הקו, יורם? עוד מעט. הנה, יורם וקנין נמצא איתנו. לא שומעים אותו. טוב, אז עוד מעט אנחנו... כן, אני איתכם. שומעים ולא רואים. משוודיה, לא? שומעים ורואים. כן, משוודיה. יורם וקנין משוודיה, אהלן, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. חג שמח שיהיה לכם ולכל המדינה. חג שמח. גם לך תזכיר לנו איפה אתה בשוודיה, למי שלא זוכר? זה עיר שקוראים לה בורוס ליד גוטנבורג. ליד גוטנבורג, יפה. טוב, תגיד לי, איך אצלכם שם רגוע מהבחינה של האנטישמיות לעומת מלמו או דברים כאלה? כן, כן, לא כזה נורא, ממש לא. גם כל הקטע של הקורונה הכניס את כולם לחורים פה, אז אין... בכלל לא מתעסקים עם הדבר הזה יותר. כן. טוב, על מה אנחנו מדברים? על מה? אני לא יודע. אתם רוצים לדעת מה קורה בשוודיה? אני כבר כמה פעמים כתבתי לכם שפה הם משתגעים לגמרי, לא אכפת להם מכלום. הם כנראה החליטו למלות את הקופה של המדינה על ידי כך שהם יערגו את הפנסיונרים שלהם או משהו. מה המצב בעיר שאתה חי בה? לא כזה נורא, כי זאת לא עיר גדולה, אבל הקטע הוא שבשוודיה פשוט גם ככה הם אנשים קרים, שלא מדיום מי יודע מה מתחבקים אחד עם השני. אתה יודע, פה להגיד בוקר טוב לשכן בניד ראש, זה בערך כמו חפלת מימונה בישראל. תחזור. כן, תחזור לארץ. תגיד לי... לשמחה, יש לי בת פה בת 11, עד שנולדה לי, בן 52 הייתי, אז אני אחזור, אני אעזוב אותה, איך אני יכול? בעזרת השם, עוד 7 שנים, שהיא תבוא לצבא. טוב, תחזרו, חברים, כולם לחזור. ואתה יודע, אתה הרי, אני ככה לא צריך לנחש, שאתה נשמע להוראות הבריאות מהארץ ולא משוודיה. ברור. אז אתם בעצם, אני קוטע אותך, אבל יורם, מה כדי להגיד את המשפט החשוב הזה? כל מי שאני מדבר איתו, אני מסתכל מה קורה בארץ, ומה קורה בארץ, וכולכם מעורבים בפוליטיקה ובהכל, אבל מה... אתם לא חיים בארץ. צריך, אתה יודע, בהחלט. צריך להזיז את התירוצים. אני לא מדבר עליך אישית, אבל אתה יודע, שים לב, חס וחלילה, מה שקרה עם הקורונה הזאת, כל ה... לצערנו, כן. זה הביא עשרות אלפים לארץ. אלפים לארץ, שבאו מהאין ברירה הזו, ואין להם בעיה, הם חיים פה עכשיו ונכנסו לעניינים. אני מקווה שהם לא יחזרו חזרה אחר כך לחוץ לארץ, אבל בסופו של דבר, הישראלים שנמצאים וחיים בחול, עם העין, ציון צופיה. ברור, כל הזמן, גם כל בחירות אני מגיע בשביל זה, נו, מה לעשות? יש גם אילוצים אחרים. כן, טוב, אז אתם מקשיבים למה שקורה בארץ, אז מה דעתך דרך אגב על הפוליטיקה, על מה שקורה כאן?
הפוליטיקה, האמת היא שאני בדיוק בדעה שלך, אני לא אהבתי את כל הקומבינה הזאת, לא הלכו להצביע ימין בשביל לקבל את גנץ. כן, לא הלכו ימין, כן, אני שומע. זה מאוד מאוד מאכזב, אבל אנחנו כמו תמיד מקווים שהגאון ישלוף שפן מהשרוול בדקה ה-90. טוב, יש לו הרבה שפנים, אתה יודע, שפנים שאפילו אנחנו אומרים, הם לא נראים כמו שפן, ופתאום אתה מקבל שפן. בסדר, בסדר. זה בהחלט מעניין. יורם, בקשר למה שאמרת, כאילו, אם אנחנו שומעים להוראות הבטיחות בישראל, אז כן, אבל העניין הוא שדווקא שוודיה היא מדינה שזה לא אפקטיבי, כי אני יכול להיות בהסגר שנתיים גם. ביום שאני אצא, אני אדבק. נכון. אין מה לעשות, ברגע שהם כולם חיים בחופש מוחלט, אין סגר, אין כלום, הכל פתוח, הכל רגיל, אז זה לא עוזר לי שאני מסתגר. ותגיד לי, בעיר שלך, איך מבחינת המסורת, חגים, שמירה, שבתות, כל זה בשוודיה, זה לא קל? לא, לא קל. יש לנו פה קהילה יהודית בעיר שלי, וחוץ לזה יש לנו את חב"ד בגוטנבורג, אלכס נמדר הרע, ואנחנו לשם, אתם דיברתם מיהודה לפני שבועיים, גם בטלפון, הוא אגב נדבק בקורונה, אבל זה עבר לו. ואנחנו כל חג עם חב"ד, שיהיו בריאים. כן, אין כמו חב"ד, באמת עושים עבודה נפלאה. תותחים, תותחים, בכל מקום בעולם שהייתי, חב"ד תותחים. אין ישראלי שאתה לא מדבר איתו ברחבי העולם, ויורם אומר חב"ד וחב"ד, והסיוע מחב"ד. כל כך מרגש כל פעם לשמוע את הדברים האלה, ונזכיר, גם רצו לתת לחב"ד להדליק משואה, אבל בחב"ד יש את העניין הזה, מי שלא הבין את מה שקורה ככה, אני חייב לומר גם לכם, את מה שעומד מאחורי הקלעים, למה ההחלטה הזאת שלו? כי זה לא בן אדם אחד, שם כולם ביחד. לא צריך להוקיר מישהו אחד, כן. יש לזה שם עוד. בחב"ד פחות מתייחד, כמו הרב פירר, לא מחפש את המשואה בשבילי, אני עובד למען עם ישראל, וזה מה שעושים בחב"ד. יורם וקנין, שוודיה, כן. שמור על עצמך, שיהיו בשורות טובות, רק בריאות, וחג שמח. חג שמח. אמן ואמן, בשורות טובות לכם ולכל עם ישראל. תודה, שמור על היהדות, שמור על היהדות בשוודיה, תודה לך. תודה גם לכם. כן, טוב, יש לנו לא מעט צופים מרחבי העולם, בכל שידור שאנחנו עושים, אם זה כאן בערוץ 20 וב-04-04, ואנשים עולים באמת מכל העולם, פשוט מדהים הקטע הזה, ואתה רואה בכל מקום, שאפילו הישראלים שבחול, יש להם עניין יותר לשמור על הזהות שלנו ועל המסורת ועל ה... יש להם... זה לא קשור לימניות. זה קשור להבנה מי אתה ומה אתה. מי הוא יהודי. ולצערי, במקומות כאלה, אני לא מדבר עכשיו על הרפורמים בארצות הברית, על השיגעון הזה. אני מדבר על האנשים האלה שחיים להם במקומות האלה כמו שוודיה, כמו יורם. הייתי גם באיזו קהילה בשוודיה והיינו שם בבית כנסת לפני איזה שנתיים. שם שניים מבית הכנסת נפטרו מהקורונה, סיפר לי אחד מהמתפללים שם, כדי להבין את המשמעות, וזה באמת מראה את הדברים האלה. עוד מעט אני אדבר גם עם, על סיפור, מישהו שיצר איתי קשר אתמול ובכה לי מהקהילה, בכה ממש בטלפון מהקהילה הצרפתית על מה שקורה שם, אבל הזהות הזאת היהודית באמת יחד עם חב"ד. וגם אני רוצה להחזיר אותך כמה חודשים אחורה, שהיינו בספרד בו אז, ואני, הדבר הראשון שאני אורז במזוודה, זה תפילין, ואני מזכיר לך כמה אנחנו חיפשנו אחרי אוכל כשר. אז דווקא כשאתה מתרחק מהבית, אתה יותר רוצה להרגיש את הבית. אז זה טבעי לגמרי שאותם יהודים בגולה רוצים להרגיש בבית. מה שבעיניי פחות טבעי זה שיהודים בארץ ישראל פה מרגישים לכאורה גלותיים, או לא מתנהגים מספיק בחופשיות, כמו שמצופה מיהודי שחי בארצו, ובטח ובטח כל ענייני יהדתה, וזה, היהדות זה מה שמחבר אותנו. אם לפני אלפי שנים אנשים במרתפים היו מדליקים נרות בחנוכה, אז היום אנחנו צריכים להדליק חנוכיה בכל חלון בארץ ישראל, ובאמת הדבר הזה של זהות יהודית ורוח יהודית, הלוואי שזה ייכנס בצורה הרבה יותר חדה, ברורה ובהירה, גם בתוך מערכת החינוך שלנו, במקום ארגוני שמאל כאלה ואחרים, שעד היום שר החינוך חשוב להדגיש ולהבהיר את זה, אחרי כבר יותר מחודש שחשפנו את זה, מסרב להוציא אותם, ואני מאוד מקווה שבמקומם ייכנסו זהות וערכים יהודים. זה הבית שלנו. כן. שלושתנו טוב. לא חובשי כיפה, אבל באותה דעה שיהדות זה משהו שהוא must במדינה יהודית.
ככה, אני מסכים איתכם, עשו הרבה מחקרים על הנושאים האלה, וגילו שכשישראלים חילונים יוצאים לחול, לא משנה לאיפה, הזהות היהודים שלהם מרגישים שמשהו חסר ורוצים לחזק את זה. אבל, וזה נתון מאוד מאוד עצוב, האחוז התבללות של בנים של ישראלים הוא הכי גבוה. ולכן עכשיו ששמעתי שיש צפי ל-100,000 עולים למדינת ישראל בגלל הקורונה, שבתוך ה-100,000 יש גם אזרחים חוזרים, זה פנטסטי, וזאת תהיה בשורה מאוד מאוד טובה. למה אני אומר את זה? כי יש לנו לפתור, אני מסכים איתך בכל מה שאמרת, אבל יש איזשהו משהו יפה, טבעי שקורה פה, שתיקח את הילד בן ה-15, חילוני לחלוטין, תשאל אותו מי הרבי שלך, אומר אין לי רב, מי הפילוסוף היהודי שאתה הכי אוהב, הוא יגיד אין לי, ואז תשאל אותו, אתה גאה להיות יהודי? מה הוא יגיד לך? בטח שאני גאה להיות יהודי. אתה אוהב את המדינה שלך? הוא יגיד לך בטח שאני אוהב את זה. אתה גאה בעברית? יגיד לך בטח. זאת אומרת, יש משהו במדינת ישראל שמייצר באופן טבעי. פשוט ככה זה נוצר. גאווה. גאווה מאוד מאוד חזקה. הדבר הזה מחוץ לישראל הוא נעלם. הבנים של ישראלים זה ההתבוללות הכי גדולה שיש, יותר מהרפורמים. בדיוק. ואגב, כאלה אין להם זכות לחזור. מי שעוזב את העם היהודי, שישאר לו שם, אנחנו לא צריכים אותם כאן. לא רחבה שעושים להם, ולא המצאות בנט, זה לא עובד. הבית היהודי זה בית לא יהודי. נאמר הישראלים יותר. לא, לא, הוא היה אז בבית היהודי שאישר את הרחבה, ובנט יודע שאני אוהב אותו, אבל בעניין הזה אני... אבל הישראלים היהודים זה יותר מהרחבה. אדון בנט, לא בונים רחבה כשהיא ריקה בכלל. משקיעים מיליונים בשביל כלום, בשביל צרצרים, בשביל כאלה ששמים פס על היהדות. לא רוצים, רוצים להתחתן עם גויים. ואתם פותחים להם פה, סבבה, בוא נעשה בסלון סבבה, נעשה בכיף, תבואו. אתם זורקים את העם היהודי, לא רוצים להיות יהודים, אבל אנחנו נפתח לכם את הכל. זה נקרא פריירים, לא נעים לי לומר, זה גם טמטום. אבל זה סיפור אחר, אנחנו נצא להפסקה קלה, אחרי ההפסקה אלי ציפור יהיה איתנו בסקייפ, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, לפני שנתנו לי כבר את אלי ציפורי ככה על המסך, יקירנו, או, איזה כיף לראות אותך אחרי תקופה ארוכה. אהלן, ערוץ 20 ולצופים, התגעגעתי. התגעגענו גם אנחנו, וכנראה שתתגעגע עוד קצת שאתה תהיה באולפן, כי מה לעשות, קורונה וכל הדברים האלה, ואתה בקבוצת סיכון, כפי שכבר סיפרנו. וכשאני אומר שאתה בקבוצת סיכון, אנשים כותבים שיהיה בריא. הוא לא, אלי לא חולה, הכל בסדר, צריכים להבין. אני לא חולה, אבל אני בקבוצת סיכון, כן. כן, טוב, רגע לפני שנמשיך, אני רק רוצה להתקן אתכם. מוצאי שבת, חברים, כי אחרים לא יספרו לכם על זה, הרי זה לא הפגנה שעושים בחיקר רבין עם השמאל, שהמשטרה באה ליחצן אותם עם רחפן, והם עושים להם איקסים, וסרטי תדמית. הפגנה אחר הפגנה, איזה כיף למשטרה, משתתפים בהפגנות נגד ראש הממשלה, זה פשוט ככה. אין הסבר אחר, שלא יש שספרו לנו סיפורים אחרים, כתבתי את זה גם לשר, שזה פשוט עזוי, שמשטרת ישראל, שיש הפגנות אחרות של הימין, מילה, שום דבר, לא שומעים, לא כלום. 5,000 כיכר גורן, כלום, הייתה המון משטרה, אבל לא ראיתם צילום, אפילו פקקת תמונה קטנה לא ראיתם. הפגנה מול בגץ, כלום, לא שמעתם בכלל. הפגנת השמאל! הפגנת הדגלים השחורים שברק גנב ממני את הרעיון והפך אותו לשמאל? ליווי! שים להם ליווי! צילומים בכיכר רבין, משטרת ישראל, אה? משטרת ישראל, משטרה פוליטית. זו משטרה פוליטית, נקודה. אני יודע, חבריי הדוברים ומי שאני בקשר איתו במשטרת ישראל, אתם עושים פוליטיקה מגילה. זה מה שאתם עושים, וצריך להגיד את האמת, כי אם הייתם גברים, הייתם גברימים של הימין הפגנה. זה כבר לא קשור לגברים, אתם פשוט פוליטיקאים, אתם מתעסקים בפוליטיקה, אתם מעדיפים ומנסים לסלק את ראש הממשלה, אל תספרו לי סיפור אחר, זה מזכיר לי את אותה אחת שחשפתי ב-433 ביחה, שקרא להפגין ברוטשילד נגד נתניהו. שמה את זה כזה בוואטסאפ, חשבה שלא יראו. אז איזה שוטר עם מצפון, הרים לי טלפון, אמר לי, בוא, אז תראה מה קורה אצלנו. אחת מתוך אגף החקירות, מהחקירות של ראש הממשלה קוראת להפגין נגדו. איך לא פסלו את החקירות שלה, איך? אה? משטרת ישראל. אבל מה? בדרך היום, מקירתת לירושלים, ניידת אחת לא ראיתי בדרך, ראיתי. האמת שראיתי ניידות, ראיתי ניידות עם הלייזר, אני יכול להגיד אפילו בדיוק איפה, בודקות מהירות, זה בסדר. אבל לא בודקים אותי אם הפרת את הסגר, שום דבר, מי הכיר את לירושלים? כלום. גם כשאני אחזור, לא יהיה כלום. למה הם עסוקים?
הכוח אדם צריך להיות בהפגנות של השמאל. הם מתארגנים לסמן איקסים. יש שוטר האיקסים, ויש שוטר צלם, ויש שוטר דובר שמפרסם. תענוג. אז בואו נספר לכם, חברים. מוצאי שבת, על פי הנהלים והחוקים, כיכר גורן, הפגנת ימין, נגד הסיפור הזה של מנדלבליט ובגץ שמתערב בכל הדברים האלה, עוד מעט נדבר על זה איתך, אלי, נגד כל הדברים האלה, מוצאי שבת ב9, אני אבוא מקריית אתא עד פתח תקווה, גם אני אקח חלק בהפגנה הזאת כאזרח, לאו דווקא כעיתונאי, בלי קשר נסקר את זה גם ב-04, 04 וערוץ 20, אבל אנחנו נבוא לשם, אם משטרת ישראל תרצה או לא תרצה, יש אישור להפגנה הזאת, שלא תבינו, הכל בימין, עושים הכל מסודר. זה לא הפגנה שאני עושה, זה אבי סבק וחבריו ארגנו ההפגנה, התקנו גם אותי, אמרתי להם, אני מגיע. בהתחלה לעשות ההפגנה הזאת 8:30, השבת יוצאת מאוחר, 9, בואו נתחיל ב-9, תתחילו ב-9, לא יותר, כי אז לא יגיעו. הצפויים הרבה להגיע, זה כבר רץ ברשת, משטרת ישראל, בואו לסמן איקסים, רחפן, אני אעזור לכם. בואו לצלם את ההפגנה הזאת, נראה אתכם אם אתם תוציאו הודעה לתקשורת, בואו נראה. אלי ציפורי, חזרתי אליך, סליחה שיבשתי אותך, אבל בוער בי הסיפור הזה של משטרת השמאל, מה אני אעשה? אז אלי. יש גם, אתה יודע, מפלגת השמאל, עוד מפלגה, מפלגת השמאל במשטרה, מפלגת השמאל בבגץ, מפלגת השמאל בתשקורת. יש הרבה מפלגות, מפלגות שמאל, שלא נבחרו מעולם. כן, כן, תזרום, תזרום, תזרום. אנחנו שומעים. אני יודע שיש דילי קצת, כן. מה שאנחנו רואים, אנחנו, בועז, אתה הרי ניהלת את הקרב הזה עם, בנושא של מנדלבליט, דיברנו על זה שעות ארוכות, שעות על גבי שעות במשך השנה האחרונה, יחד עם יורם ויחד עם אחרים. תיבת הפנדורה הזו, אני מקווה, מתחילה להיפתח. וצריך לשים את העובדות על השולחן. מנדלבליט שיקר לכל אורך הדרך בנושא עילת הסגירת התיק שלו. התיק לא נסגר מחוסר אשמה כפי שבפרקליטות וכל נאמניו בתקשורת מנסים להציג. התיק נסגר מקשיים ראייתיים ומעבירות בערף הנמוך, כשהוא אומר במפורש שההתנהלות של מנדלבליט הייתה בעייתית. איך הוא חצה לאורך כל הזמן הזה את בגץ ואת ועדת האיתור? זה פשוט בתשטוש של מעשה והתנהלותו, אין על ידי הפרקליטות ואין על ידי התקשורת, ככה שאפשרו לו להתמנות בצורה, אני הייתי אומר, שערורייתית ליועץ המשפטי לממשלה, ולהיות למעשה שבוי לאורך כל הזמן הזה בידי מי שימאמו את זה, שזה שי ניצן בורתו. עכשיו בא פרקליט מדינה, ממלא מקום פרקליט מדינה חדש, ובודק את זה. דרך אגב, בתיק של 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 תוכנית המקור מערוץ 10 בזמנו, עכשיו 13, בנוגע להזנות הסתר בתחייה לצווי, בתחייה של, בהמשך של הצווי פרסום הזה, בתחיית העתירה של המקור, כתב השופט נועם סולברג, שאני עכשיו שופט ימני, ברקע לפסק דין, שתיקו של מנדלבליט בפרשת הרפז נסגר מחוסר אשמה. הוא טועה, הוא טעה, והוא טעה על ידי הפרקליטות. זה משהו, מה שחמור ביותר, וזה לדעתי גם מה שבודק ממלא מקום פרקליט המדינה, שהפרקליטות לאורך שנים הייתה את בגץ בנוגע לסגירת התיק של מנדלבליט כדי לחפות עליו, ומצד שני, מנדלבליט היה שבוי בידי אותה קליקה מחפה, שעכשיו יוצאת בשצף קצף נגד ממלא פרקליט המדינה, שלא מיישר קו עם כנראה עם החיפוי הזה, ונותן לה סוף סוף לטענות האלה לצאת לאור ולבדוק אותם. אנחנו יודעים, אתה במיוחד יודע, בועז, מה הקלטות האלה מצביעות, מה הפרוטוקולים האלה מצביעים. הפרוטוקולים האלה מעולם לא נקראו על ידי בגץ ולא על ידי ועדת האיתור, ובטח לא הקלטות. אם הם היו נשמעות הקלטות האלה, ואם הפרוטוקולים היו נקראים, מנדלבליט לא יכול היה להתמנות ליועץ המשפטי לממשלה, וגם אחרי שיחשפו הפרוטוקולים והקלטות, הוא לא יכול להישאר בתפקידו דקה אחת. הוא מנהל כרגע מלחמת הישרדות על חשבונו שממלא מקום פרקליט המדינה, תוך השמצתו הפרועה, ממש, הוא עושה לו שיימינג מלוכלך ומכוער בצורה חסרת תקדים לאיש ישר שעובד כבר 30 שנה בפרקליטות ולא נפל בו רבב, בניגוד למעשיו של מנדלבליט. אז
אני שמח שסוף סוף כל העניין הזה, וגם אתה בוודאי, בו שמחים שכל העניין הזה נמצא בשיח הציבורי, ההתנהלות הזאת של מנדלבליט, ההתנהלות של אלה שמחפים עליו, וכל הקשר, גם הקשר הזה לתיקן את נתניהו, הרי בסופו של דבר נכפה על מנדלבליט להגיש כתבי אישום נגד נתניהו בגלל אותה עננה, לא הייתה לו שום ברירה. כן, העובדה שהחבורה הזאת מגבה רק, אותו. אלי, בוא כן. נאמר רק בעניין הזה לכאורה, אני אומר, נכפה עליו לכאורה, לכאורה אבל, אני, אבל אני מה, אומר... שבטוח, מה שבטוח, אלי, אתה יודע, אני מכיר את הקלטות, גם דברים שאנשים בכלל לא חושבים שיש בקלטות האלה, שהם לא קשורים דווקא לפרשה הזאת, אלא מסביב כל מיני שיחות, בואו לא ניכנס יותר מדי לפרטים, אבל גם אתה מכיר חלק מהדברים שראית, ותשמע, אי אפשר, אי אפשר, פשוט אי אפשר, שלא לקשר את זה לחקירות של ראש הממשלה, אי אפשר. פשוט, בגלל האנשים שקשורים שם, אשכנזי, וגם גנץ, ועוד כמה אנשים. תראה, גבי אשכנזי היה חברו, לא, הוא עדיין לדעתי חברו הטוב מאוד של מנדלבליט, הוא אשכנזי מינה אותו, העלה אותו לדרגת אלוף, ותפקידו כפרקליט צבאי ראשי, הוא הדליף לו מתוך החקירה. דרך אגב, זה כתוב גם במכתב של ויינשטיין, במילים יופיופות, אבל כתוב שהוא נחשד בהדלפה מחקירה, לאשכנזי ובזמנו גם לארז וינר שהוא שיבש חקירה, שהוא שיקר במהלך החקירה, וכל זה נפל על קשיים ראייתיים ועל עבירות ברף הנמוך, בוודאי שלא תיק מחוסר, תיק שנסגר מחוסר אשמה. בגלל ניגוד העניינים המובנה שלו עם אשכנזי לא יכל בכלל לקבל. טוב, בואו חברים, אנחנו נתקיים אלה עם השיחה, אנחנו נתקיים עם השיחה, אנחנו ננסה גם אחרי הפרסומות אחר כך להשיג שוב ולשפר את הקו, כי באמת קשה כך לשמוע. תודה אלי ציפורי בינתיים, המון המון תגובות כאן לאלי שנמצא איתנו בשידור, אנשים התגעגעו לראות אותו. תראו את הקורונה, מה היא גורמת, היא גורמת גם לגעגועים, זה לא רע, זה לא רע בתקופה הזאת. צריך לומר, ושוב אני חוזר לנושא הזה של מנדלבליט, אני רוצה להזכיר גם לכם וגם לצופים, כשמדברים על ניגוד עניינים, זה לא רק הניגוד עניינים מאז מהפרשה. ניגוד העניינים הזה קם לו היום בכמה סיבות. מאז שגבי אשכנזי הפך להיות חבר כנסת, והשניים האלה קשורים ביחד בעתירה. כשהייתה עתירה לבגץ ויש עדיין שוב התנהלות משפטית בעניין הזה, המשיבים בעתירה הזאת, זה גבי אשכנזי, בין השאר, ומנדלבליט. הם ביחד בעלי אינטרס, שני אלה, אשכנזי ומנדלבליט, ביחד, משפטית, ביחד, באותו תיק, שניהם היום, לא לפני שנתיים, שלוש, 2010, 2014, היום, בימים אלה, בימים האחרונים, הם ביחד בעתירה, כמשיבים בעתירה הזאת, נגד האפשרות של לפרסם את הקלטות. זאת אומרת, השניים האלה פועלים יחד בתקנון הזה, בחוק הזה, של ניגוד עניינים כתוב במפורש. קשר כזה או עקיף, כתוב במפורש שהקשר, קשר כזה, זה הפירוש, אסור על פי חוק. ואתה לא יכול לשמש בתפקידך. ומנדלבליט ממשיך לשמש בתפקידו, ממשיך מהמקפצה, כבר אין מקפצה דרך אגב, ממשיך לנסות להזיז את כל מי שאיכשהו בא, יכול לא לפגוע בו. צריך להגיד את האמת, זה לא לפגוע במנדלבליט, זה פשוט להגיד את האמת. עכשיו מפריע למנדלבליט שיגידו עליו את האמת, שהדברים ייצאו החוצה. הרי אתה יכול, מנדלבליט, לעשות את הדבר הקל ביותר. תגיד, חבר'ה, אני נקי, כמו שאני אומר, נקי מכל רבב, אני בסדר, אין לי שום דבר. קחו את הקלטות, אני לא מדבר עכשיו מה שיש שם בביטחון מדינה שלא קשור למנדלבליט, זה אשכנזי. אני לא מדבר על רכילות ודברים פחות נעימים. אשכנזי. אני מדבר על הדברים שלך מהפרשה, הדברים שאני מדבר עליהם, אדון מנדלבליט. תהיה גבר, צא החוצה ותגיד, אני נקי? הנה, תקשיבו. בועז משקר, כולם פה קשקשנים, ההפגנות לידי שקרנים כולם. הנה, תקשיבו לדברים. למה אתה לא עושה את זה, אדון מנדלבליט? למה? למה אתה מסתיר? רק את החלק שלך, לא רוצים אשכנזי. בוא נשים אשכנזי בצד. בוא נשים, רק את החלק שלך. רק את החלק שלך. בוא נשמע את מי שמת משלך. שיערבב את כולנו וישמור עליכם שם. בוא נשמע, תגיד לנו אם אתה נקי מכל רבב. אולי שמת חילזון או נמלה, אנחנו לא יודעים. בוא נשמע. אולי זה לא בן אדם.
מי יודע? בוא תגיד, אולי אנחנו לא מטומטמים, אדון מנדלבליט, אולי. אז בוא תיקח, תן לעם, לעם ישראל לשמוע. אתה יודע מה? אל תתן לנו. יאללה, ויתרנו. עם ישראל לא צריך, לא ישמע. בסדר? תן לשר אוחנה את החומר, בוא נראה אותך. תגיד, אני מאשר ששר המשפטים ישמע. אני מאשר שמישהו חיצוני ישמע. ועדת חקירה חיצוני, לא חקירה, אתה יודע מה? עכשיו יש בדיקה במלא אצל הפרקליט. תגיד, אני מאשר שמישהו ניטרלי. אפילו שאנחנו יודעים שזה לא כזה ניטרלי כולם, אבל מישהו ניטרלי ישמע. בוא, תן אישור. תן אישור ונגיד שאתה נקי. אבל על ראש הגנב בוער הכובע. ככה זה עובד. אצלך כבר אין כובע. אין, לא קיים. זה פשוט בלוף. אתה עובד על כולנו ואתה מנסה להזיז את כולם מהצד כדי שלא, שמחה לא ייפגע. שלא ידעו את האמת. אני מצטער שאני מרחיב בזה כל הזמן, אבל פשוט נמאס שאתם משקרים לנו בפרצוף ויורקים עלינו כל הזמן. פשוט נמאס. נמאס שאנחנו הולכים בקלפי, שמים פתק ומקבלים בגץ ומנדלבליט. זה הפתקים שאנחנו מקבלים. זה בחירה ישירה. ולמפלגה. מפלגת בגץ, ראש הממשלה מנדלבליט. אתם ביניכם עושים חלוקה, אתם אפילו עושים ממשלת אחדות כזאת, רוטציה. פעם אתה, פעם בגץ, פעם בגץ, פעם אתה. זה מה שאתם עושים לעם ישראל. זה מה שאתם עושים. ואנחנו מטומטמים, ממשיכים לאכול את זה כל הזמן. למה? כי אתה, יש לך כוח, יחד עם בגץ, לעשות צווי איסור פרסום על משהו שאין ראוי שיחשף ממנו, ואין בו כלום שקשור לאיסור פרסום. אין בו כלום. הרי, הנה, אני סיפרתי ואמרתי 30 פעם חלק מהדברים שיש שם, בעקבות הייעוץ המשפטי שקיבלתי שהכל... אז למה אתה לא נותן לי לשמוע? למה? למה? למה אתה מסתיר? למה? כי יש לך מה להסתיר. כולנו יודעים את זה. כל מי שמכיר יודע. לא הרבה, קצת יודעים. אז לכן מנדלבליט במוצאי שבת, בתשע בערב, גם אני אגיע בקרבת הבית שלך, לא בדיוק מתחת לבית, אבל ליד, בחיקר גורן. תשע בערב, מוצאי שבת, אחרי צאת השבת, יש זמן להתארגן ולהגיע. עם ישראל יבוא, במרחקים של 2 מטר, אבל מרחקים מספיק טובים כדי לשמוע מה אתה עשית. וזה מה שיהיה שם. יאללה. אני תמיד מרחיב, כי זה מעצבן אותי. אתה יודע, כל פעם אני באמת, אני חייב לומר, כל פעם שאני מדבר עליו, אני נזכר במה ששמעתי. אבל אנחנו וזה, וואו. בצאת יום העצמאות, אני מחזיר אותנו לווייבים, וייבים חיוביים. לא, זה חיובי. עם ישראל שישמע זה דבר חיובי. אז משהו חיובי, אפשר לדבר קצת על הדמוגרפיה בישראל. הלמ"ס מפרסם כל יום עצמאות, אומר... אז בוא נעשה את זה רק אחרי הפרסמות, כי זה נושא ארוך. לא, מה לעשות? זה נושא ארוך. ומסתבר שאני גנבתי להם כבר 4 דקות, נכון? קונטרול, איזה כן אתם עושים, לאיזה כן, תשלמו על זה אחר כך. הפסקה קלה, ואנחנו אחריה שני נושאים. דמוגרפיה, ולפני הדמוגרפיה, כי כתבו לי כאן שהבטחנו 3 פעמים נפט ולא דיברנו. בסדר. אז מתחילים בנפט. בסדר. אחר כך דמוגרפיה, וגם מנדלבליט. יאללה, נחזור. הפסקה. טוב, לפני שכמו בקשה שתשפוך עליי פח נפט, נצרוף את המועדון. בוא נדבר על הנושא הזה, ועכשיו אני שותק, כמו דג. לא משנה, אפילו אם מנדלבליט פתאום יהיה בדלת. לא מדבר. אם מנדלבליט בדלת, אז נזמין אותו ונשמע מה יש לו לומר. הוא יהיה בדלת שאני בן 200, כן. לגבי הנפט, קודם כל צריך להבין מה אכפת לנו בכלל, למה אני רוצה לדבר על הנפט כל כך. בסופו של דבר, אגב, מי שנוסע בכל זאת ברכב וממלא דלק, רואה שיש הנחה, אבל לא הנחה מטורפת. לעומת זאת, אם אנחנו נסתכל על המחירים של החבית, פעם אחרונה שבדקתי, עכשיו חבית עולה 11 דולר בערך, בדרך כלל המחיר זה בערך 50-60 דולר, וזה משתנה. אולי תסביר לאנשים למה המחיר בחבית? בן אדם לא קונה חבית, הרי לא, אנחנו יודעים, אבל צריכים להבין את המסחור. הדלק שאתה לוקח, זה אני לא אצליח בכמה דקות, אבל הדלק שאתה לוקח ברכב, זה לא הנפט ששאבו, זה עובר תהליך מאוד מאוד גדול, ובסופו של דבר הנפט הוא רק חלק, רכיב אחד מתוך הדלק. המחיר הוא לפי חוויות. בדיוק, לכן הדלק שאתה ממלא ברכב, המחיר ירד בערך ב-25%, כשהנפט עצמו היה במחיר של מינוס. איך יכול להיות שנפט במחיר של מינוס? מכיוון שנפט עובד על פי הזמנה. זה כמו שאתה מזמין הביתה, נניח, פיצה, ואז אתה אומר לשליח, תשמע, אני הזמנתי פיצה לשעה 9, אבל בדיוק בשעה 9 אני לא יכול. אז השליח אומר, אוקיי, אבל הזמנת. אומר, טוב, אז אני אביא את זה לחבר שלי, אבל גם החבר אומר, אני לא יכול. ואז אתה אומר, אני רק צריך להיפטר מהפיצה. עכשיו, אותו דבר, זה מה שקורה עם הנפט. ואני רוצה שנייה אחת להסביר למה זה באמת כל כך מעניין אותנו דווקא בישראל. נפט זה מה שבסופו של דבר מזיז את כל הדברים שאנחנו מכירים היום בעולם. מטוסים, כלי רכב, טנקים. ויש לנו 3 מדינות שהן אלה שבעצם מייצרות לנו ומייצאות הכי הרבה נפט.
רוסיה, ערב הסעודית וארצות הברית. אבל יש הבדל בין כל המדינות האלה. ארצות הברית יש לה את מה שנקרא West Texas, איך זה נקרא? Intermediate. יש להם דרך שונה להפיק את הנפט שלהם, שזה מפצלי שמן, וזה הדרך הכי קשה. לעומת זאת, ערב הסעודית... הזכרת לי את אשכנזי פתאום, אבל לא עכשיו. לא, חייבים להיזכר. זה במאי היה אמור להיות התביעה, הקורונה קצת דחה אותו. פצלי שמן. כן. אבל שים את זה בצד. אי אפשר, אי אפשר, קשה, כן. תמשיך, תמשיך, חתכתי, תמשיך, כן. זה הדרך של ארצות הברית. השאר זה ברנט, שזה מה שמשתמשים בו בערב הסעודית וברוסיה. עכשיו, הברנט יותר קל להוציא את זה. מה זה אומר? זה אומר שכרגע יכול להיות לך ויכוח בין המעצמות, כי ארצות הברית לא תספוג את הדבר הזה. צריך רגע להבין, התעשייה הזו של הנפט, זה תעשייה של עשרות אלפי אנשים שעובדים. ועכשיו הם אומרים, רגע, הנפט שלנו שווה כלום. איך זה הפך להיות שווה כלום? כי אמרתי, את הפיצה הזו עכשיו אף אחד לא רוצה. עכשיו זה כל פעם מתחלף. למה עכשיו זה 11 דולר? כי זה, אתה קונה את זה בפרקי זמן. אז זה של מאי נגמר, עוברים לתאריך הבא. אם יש לך עכשיו ריב על מאגר אנרגיה, אין לך שום צבא שיכול לפעול בלי נפט, ואתה רואה שרוסיה וערב הסעודית יודעות להסתדר יחסית בסדר עם המשבר הזה של הנפט, וארצות הברית, מה היא עושה? אתה כל הזמן שואב נפט, אתה צריך להחסן אותו איפשהו. איפה אתה מאחסן אותו? שאלת על חוויות, אתה מאחסן אותו בחוויות. אז כל המאגרים שבהם אתה מאחסן את הנפט נגמר כבר, מתחיל לשים חוויות נפט באוקיינוס, לא כמובן לזהן את האוקיינוס, הן סגורות, אבל צריכים למצוא לזה מקום, ולא יודעים מה לעשות עם זה. זה אומר שארצות הברית יכול להיות שיהיה לה קרב על מי המעצמה, וארצות הברית, מאז סוף המלחמה הקרה, ארצות הברית היא המעצמה השלטת בעולם שלנו, עם רוסיה וערב הסעודית, הם אלה שיכולות להיות אחריות בלעדיות על הנפט, זה משהו שיכול לגרום למלחמה כלל עולמית אזורית, נקווה שזה לא יגיע לזה, אבל את זה אנחנו נראה בחודשים הקרובים. טוב, נראה את זה בחודשים הקרובים, אני חייב לקרוא לך תגובה, להתלבטתי אם לקרוא אותה או לא, עיניו דרומר. או, כמה חיכיתי לזוב את עיניי ברן ברשפת, חתיך, מותר להגיד ברשות השנייה, מותר, נכון? אתה מרשה לנו. אתה מרשה, תגיד אתה מרשה, זהו. עזוב, נו, מה, אנחנו צריכים לקרוא גם את הדברים האלה, אנשים אוהבים אותך, מה לעשות? גם, הוא רווק, בנות, קחו אותו. את זה אסור. למה? ככה, סתם בא לי להגיד. טוב. סתם בא לי להגיד, יאללה. רן, תנאשר לנו. אנחנו מאשרים לעצמנו את כל מה שהכל בסדר. נעמי ברנר היקרה נמצאת איתנו על הקו. או, נעמי, אלן, חג שמח. אתם רואים אותי? מצוין רואים אותך ואת נראית נפלא. אוי, תודה רבה. קודם כל ככה, מהר אני אגיד לכם, שאני שומעת ומסתכלת תוכנית שלכם, זה כאילו אני פותחת חלון עם של להכניס אוויר צח פנימה. תודה, תודה רבה. הלו? טוב, כן. אז עכשיו לעניין. אני אפילו לא יודעת, אני שואלת או אני רוצה שאתם תשתתפו במחשבות שלי. אני לא מבינה מה הולך כאן. זה כל כך, אני לא רוצה להשתמש במילה מיסטי, זה מלמעלה. משהו שאני לא מבינה מה שאתה אומר, למה לא אנשים לא יוצאים ומצביעים נכון, ואחר כך, כן, זה לא עשינו וככה צריך לעשות, למה לא יצאו ולא יצביעו? זה לא מובן. זה לא מובן, אי אפשר להסביר. כל הזמן חצי-חצי, כל אחד חסר, אז אנחנו צריכים לחשוב אולי, תראה, אני הייתי שותפה לכמה מקרים כאן בארץ, שעלינו ארצה ב-72, לפי מבטא אתם שומעים, אני מברית המעצות, אז מיד כבר אחרי שנה לפני מלחמת יום הכיפור, כבר היינו בסיני, הייתה קבוצה אגודת ימית, השתתפנו בבנייה שם, וגירשנו, כמו שאתם יודעים, ואחר כך הקמנו עוד יישוב אחד עלי סיני, חזרנו בתשובה וזהו. כל הזמן בדרך אני לא רואה שברגע שצריך שעם ישראל כולם יוצא ביחד למטרה ראויה, לא יוצאים, משהו קורה בדרך. אז אני שואלת אותך, בוס, איך אתה מסביר את זה? תראי, אני אגיד את זה כך. קודם כל, אני גאה בך שהתגוררת גם בימית וגם באלי סיני. מי שמכיר את המקומות האלה שלצערי כבר אנחנו לא... שם... סליחה, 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 כאן אני חייבת להוסיף באמצע משפט. בתקווה שאנחנו נחזור לש... לא ברור, תקווה, ברור, אני ברור, אני הייתי... נחזור, אני, נחזור. אני הלכתי לומר כן. את זה, אז כן, אני רק מזכיר שהמקומות כל כך יפים, כל כך מדהימים,
צריך לומר. קודם כל, אגב, איפה את גרה היום? היום בגוש עציון, ביישוב אלעזר. את גרה במקום לא פחות יפה, צריך לומר. ארצנו היפהפייה. מקום מאוד יפה. אלעזר היא כן. אזור באמת, מקום מאוד יפה. גם היה לכם שלג לא מזמן שם, אם אני לא טועה. לא, השנה לא היה שלג, אבל יש לנו שלג. אז הנה, גם אני טועה. אבל טוב. בכל מקרה, נעמי, אני חושב שאמרת בהגדרה, דיברת עלינו שאת פותחת חלון ומעריכה את האוויר הנקי, ויש כאלה שפותחים את החלון ובטוחים שביום הבוחר כולם מגיעים להצביע. הם בטוחים, הם יושבים בבית, הם אומרים, הכל יהיה בסדר. כמו שאמרת, מלמעלה, אני הראשון שמאמין במלמעלה, אבל גם מלמעלה מבקשים ממך לעשות כדי שזה יקרה, אתה צריך לעשות. ואנשים יושבים בבית, היום על פי כל המדדים שיש, פחות או יותר, וראיתי חלק מהמדדים האלה, אני לא מדבר על סקרים, אני מדבר על מדדים, על נתונים שהמפלגות מחזיקות. יש לימין, לימין כ5-6 מנדטים שלא באו להצביע. בלי ליברמן, אגב, שגם ליברמן צריך לומר, זה מצביע ימין. אבל בוא אני נשים, לא רוצה בוא לשמוע השם הזה. אבל אין ברירה, אנחנו, תשמעי, קודם כל בואי, תסכימי איתי שאנחנו כולנו יהודים, אנחנו עם אחד, גם כשאני לא אוהב את מישהו, את ההתנהלות שלו ואת הדעות שלנו, שלא, אנחנו באותו עם. צריך לזכור שיש אוהב שרוצה לחסל את כולנו, אנחנו אותו עם, אם אוהבים פחות, אוהבים יותר. רגע, נו, מי קרה? יש לו הזדמנות לחזור ליהדות, אבל בינתיים הוא לא מתנהג כמו יהודי. זה מה שאני רוצה להגיד. הוא נגד יהדות. קשה לי להתווכח איתך. מה לעשות? אבל עדיין, את יודעת, אני גם את אלה שבורחים הצידה, אנחנו מנסים להחזיר אותם למותה ולשים את הדברים על השולחן. מנסים לעשות את זה באהבה. איך אני אומר? באהבה למדינה, באהבה למסורת, באהבה לתורה, להלכה. אני לא אכפת לי בכלל מה אומרים עליי, רוב העם חושב כמונו. אבל איזה חוכמה של עם ישראל? למה לא אומרים דברים פשוטים? אני מסכים איתך. פעם אני שמעתי בשיעורים, רב שלנו אמר, ליוסי שריד אז היה בכותרות, אמרתי, מה לעשות? מה הוא עושה? אז הוא אמר, ליהודי תמיד צריך לתת צלחת מרק. חוץ מזה, אפשר לעשות הכל. אבל צלחת מרק כן. טוב, נעמי יקרה, את בהחלט צודקת, אני מקווה שתמיד תמשיכי לעקוב אחרינו, ואני צריך לקפוץ בהזדמנות לגוש עציון, וגם במיוחד ליישוב הזה, לזר מקום. מדהים. כולם מוזמנים, עכשיו אני סגורה בבית, אני לא יכולה לקבל אותך, אבל כשזה ייגמר וזה ייגמר, כולם מוזמנים. את בוא נגיד ככה, בטוחה בבית, זו ההגדרה. אנחנו לא סגורים, אנחנו בטוחים בבית. אני בטוחה, עושה התעמלות, עושה כל מה שצריך, אבל לא יוצאת מהבית. תענוג לשמוע אותך, נעמי, אוהבים אותך מאוד, שיהיה חג שמח, בשורות טובות, ותשמרו לנו על הגוש. זין גזון, שלום. זין גזון, תראו איך שאומרים. שלום, שלום, ביי. אני כל הזמן אומר איך שאומרים, אל תתבלבלו, אני אשכנזי, אני פשוט לא יודע. יש משהו מעניין ונכון מאוד במה שנעמי אומרת, ואפשר לראות את זה שוב אם דיברנו על הפערים בגיל. דור המייסדים של מדינת ישראל ראה בזכות להצביע באמת מה שזה, זכות. זה דבר מדהים. זה לא קורה בכל תקופה של עם ישראל בעולם. ופה יש לנו את האפשרות לעשות את זה, וזה עצוב שלו. אבל מי שהשם זה מנהיגי הימין. כי מנהיגי הימין היו צריכים לעבוד. אגב, ראש הממשלה שלנו עשה עבודה מאוד מאוד יפה, ועבר ועשה חוגי בית, אירועים מאוד מאוד גדולים, וגרם לאנשים לצאת, היו צריכים לעשות יותר כאלה. ולגרום לאנשים למשוך אותם באוזן, להגיד, חבר'ה, תבינו, זה העתיד שלכם, אתם יכולים, זה הדבר המדהים הזה בדמוקרטיה, אתם אמורים לקבוע את העתיד שלכם. אם לא תעשו את זה, בג"ץ ינהל אתכם. כן, חנה משן כותבת, בועז, שפו לנעמית ברנר, תפרגן לאישה חכמה, אישה מדהימה, זה הדור הזה שאתה מדבר עליו, של חיים מור יוסף כותב, חיים מור יוסף מאילת, נכון? יקירי מאילת. איזו ציונות ופטריוטית אש, פטריוטית אש שכותב עליה דניס ברקת על נעמי שחכמה. כיף לאנשים לשמוע את הדברים האלה, ובאמת יש פה המון תגובות טובות. אני חייב לומר, גם גבריאל שיטרית שכותב, אישה מדהימה, כן ירבו כמותך, כותב על נעמי ברנר. ואני חייב לומר לכם חברים שקיבלתי פשוט החלטה. אני רואה את האנשים שעולים כאן לשידור כל הזמן, זה נראה מצוין. אנחנו כל תוכנית ננסה לעשות את זה, תתחילו להתרגל, לעבור שלב. היום כל אחד יש כבר את הזום ואת הסקייפ, גם לא מצליח, כן מצליח, האם נעמי יכולה, תלמדו ממנה. כל הכבוד, בכל זאת, כן, היא כן. לא אישה צעירה, וכל בדיוק, הכבוד. זה בדיוק אני מדבר, הלוואי, והייתי יודע, היא גם מיישרת מבט למצלמה, מדברת לעניין, יודעת מתי להיכנס לי במשפט, מתי לא, נעמי, מוריד את הכובע, ובהחלט גם, אתה יודע, זה הדור הזה,
זה לא רק בדור הזה, אבל במיוחד, שמים את הדברים ככה, אל תשחק את המשחקים, זה מה שאומר ליברמן, אני ככה חושבת. ובאמת, צריך לומר את האמת, היא צודקת בכל מה שהיא אומרת בעניין הזה, והתנהגות, ההתנהגות היא לא התנהגות שאתה מצפה מיהודי, נגד המסורת, נגד הדת. נגד הזה, אתם עושים לכן או שאתם רק... אני מסכים לגמרי. אה, איזה יופי, לא, פוס, פוס, אתם. אני אוכל לקטע אותך שלא תדבר עוד פעם על מנדלבליט. לא, לא, אני, עד שיבוא לי את ג'נן. מה אני אעשה, נו, מה אני אעשה? אני אגיד לך מה, אני... לא, מנדלבליט, סתם, סתם, נו. זה כמו להגיד לשפטל יזבק, זה יוצר ישר... כן, טוב. חשוב לי להגיד... אה, סליחה, חבוד. פשוט היה חשוב לי להגיד שבאמת בועז אומר שהדור המבוגר, שבטח שיסד פה את המדינה, אומר את הדברים פשוט כהווייתם, זה מאוד מזכיר לי גם את עזרא יכין שדיברנו עליו בתחילת התוכנית. האנשים האלה ראו את הרגעים הקשים ואת הרגעים שבהם המדינה הזאת נולדה ונוצרה. הם יודעים בדיוק מה היה המחיר להקים אותה. הם לא רואים את המחיר הזעום שכרגע אנחנו משלמים עליו. הם יודעים מה זה לחיות בסכנה קיומית יומיומית של מוות וחיליון. הם יודעים מה זה לצאת למלחמה שאתה לא יודע אם בסופה עוד תהיה לך מדינה. לא אם יהיו הישגים משמעותיים והקבינט יוכל להגיד, עשינו את זה. אם אתה בכלל תוכל לחיות, הם יודעים מה זה ללכת לבית ספר ושכדורים שורקים לך מעל הראש בתור ילד. אז באמת האנשים האלה, הלוואי שיותר יקשיבו להם והדעה שלהם תבוא יותר לידי ביטוי. וזכינו פה באולפן שזה מתקיים. כן. נעמי, נעמי יקרה, אני, מדי פעם אני רוצה שתעלי לנו לשידור, גם כותבים לנו את זה כאן. את מדברת דברים ויש תובנות של אנשים שנמצאים כבר כאן לא מעט זמן והיא גם עברה. היא עברה, נעקרה מביתה, גורשה, כמו שהיא אמרה, מהבית. אנשים ש... והיא לא עברה לגור בתל אביב. היא עברה ליישוב חשוב, ללזר, בגוש הציון. כביש 60 שנוסעים שם, הם לא עברו למקומות שהם פשוטים, למרות שהמקומות האלה חשובים, כן. אני אגיד לך מה אני אהבתי אצלה. יש איזושהי אמת בסיסית ברורה, שלפעמים אנשים פה במדינה שלנו שוכחים, אנחנו באנו לפה לנצח, להיות עם ארץ ישראל הכי גדולה שאפשר, הכי חזקה שאפשר, הכי משגשגת שאפשר. זה המטרה. ולכן אני יכול, אני רק מעריך, באמת, יכול להעריך את האנשים האלה שעברו לגור בימית וכן הלאה וכן הלאה, כי הם אמרו, אנחנו באנו לפה לתת עבודה. יש לנו מטרה, המטרה היא ברורה. להגדיל, לצמוח, לשגשג, לא עכשיו לחשוב על אחרים. אני לא אומר שלא צריך לחשוב על אחרים, אבל קודם כל צריך לחשוב על העם שלנו, סבלנו מספיק, והגיע הזמן שהאמת הברורה הזו, אנחנו צריכים להיות עם הארץ הכי, מדינה הכי גדולה שאפשר, הכי חזקה שאפשר. לא מבין איך זה לא אמור להיות הכי ברור לכולם. כן, טוב, דניס ברקת, בועז, מתי שוב תארח את יאיר נתניהו? הוא יהיה עוד באולפן הפתוח, לא לדאוג. יהיה, ויהיו עוד אנשים מפתיעים בהמשך הדרך, אנחנו משתדלים כל הזמן לחדש, ולהביא אנשים שיכולים גם לחדש לציבור, ולומר דברים. זבולון כהן כותב, בועז, אנחנו ניצחנו בבחירות, לא נותנים פרוטוקולים לבדיקה. זה נמצא בדיונים משפטיים. בטח. שלמה קרי בעניין הזה, אולי תנסו שם לעלות את שלמה קרי על הקו. נשאל אותו באמת מה קורה עם העניין הזה. אם אין לכם את הטלפון, אז אני אשלח שלמה קרי, חבר הכנסת, שיעלה איתנו כאן לשידור. ונשמע מה יש לו לומר בעניין הזה של גניבת הבחירות. כי באמת רציתי להגיד עוד משהו לנעמי, ושכחתי בלעת הדברים שגם מנדט אחד גנבו לנו. אז אפשר משהו לדמוגרפיה? כן? כי אמרנו גם... כן, יאללה, דמוגרפיה, זה חשוב מאוד. משהו לשמח. אני זוכר כשהייתי בכיתה ו', אז אני שמעתי את האמירה המפחידה שאחרי גיל 30, בישראל פרופר, מה שנקרא, ללא יהודה ושמרון וחבל עזה, שאני מקווה שניכנס לשם במהרה, יהיה 50% יהודים, 50% ערבים. ובכן... כל יום עצמאות, הלמ"ס מפרסם את הנתונים. יש לנו במדינת ישראל כמעט 9.2 מיליון, מתוכם 6.8 מיליון יהודים, 1.9 מיליון ערבים ו-500 אלף בערך שזה שונות, שזה אומר שאנחנו עומדים על רוב של 74% של יהודים, לעומת 21% של ערבים. זה אומר שגדלנו, היינו כבר על 72, חזרנו טיפה למעלה. איך זה יכול להיות? שני דברים. אחד זה עלייה, ודבר שני זה ילודה. כשאומרים בקליפורניה, שואלים שם אנשים שאחוז הילודה הכי נמוך, 1.1, למה אתם מביאים כל כך מעט ילדים? התשובה שלהם היא הגשמה עצמית. כששואלים את המשפחה החילונית, התל אביבית, שיש להם ממוצע של 3 ילדים, למה אתם מביאים כל כך הרבה ילדים? התשובה היא הגשמה עצמית.
ברוך השם אפשר לומר, בעם ישראל יש עניין של להביא ילדים, זה דבר שנראה לנו טבעי ובריא, זה לא ככה ברוב העולם המערבי, אנחנו ביחס לעולם המערבי, המדינה שמביאה הכי הרבה ילדים, יש לזה המון המון השלכות, גם דמוגרפיות, שזה דבר שמאוד חשוב לי, וגם כלכליות, כי אתה צריך פירמידה שלא תהיה ככה, שיש לך המון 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 זקנים ומעט צעירים שצריכים לחלקל אותם, אלא אתה צריך שיהיה לך כמה שיותר חבר'ה צעירים, כדי שהם יוכלו להניע את הכלכלה קדימה. ובמובן הזה יש מקום לאופטימיות מטורפת. אם נוסיף לזה את ה-100,000 עולים שאולי יגיעו לכאן, וגם בכלל בשנה האחרונה אמרו שהייתה קפיצה מ-20,000 ל-40,000 עולים, מצבנו טוב, איך אומרים, מעולה לעולה, כוחנו עולה. טוב, ג'קי אמסלם כותב כך, תזמין יהודים גם צפון אפריקאים, בעיקר אלג'יראים, הם עברו עם אותו היסטוריה שחוזרת. אנחנו מזמינים ג'קי אמסלם את כולם לשידור, מי שמחייג עולה, עוד מעט יעקב אולי יהיה איתנו על הקו, עוד מעט אולי ננסה, הזכרתי לכם חברים, אין לנו עוד הרבה זמן, אבל מי שרוצה לעלות לשידור כאן, סקייפי או זום, איזה עתיד הגענו, עוד מעט יצא לך פרצוף מהטלוויזיה, כל יום ממציאים דברים חדשים, אני בכלל מכלום בניתי אולפן בבית ומשדר בערבים, נראה מעולה, ומדבר, כן, שלמה קרי זמין, תחייגו אליו, הוא זמין, הוא כותב לי שהוא זמין, לא ענה קודם, יעלה עכשיו, האיש הזה, חבר הכנסת הזה, תמיד זמין, לא משנה מה, זמין, איש ציבור נקודה, כן. זו ההגדרה בנקודה, ואנחנו נעשה רק להעלות אותו לשידור, אם נצליח, כי זמין אמנם בוואטסאפ, בטלפון משום מה לא תופס. טוב, בואו נתקדם עוד כמה דברים מעניינים. יוסי כותב, צריך להקשיב לדור הוותיק, הניסיון שלהם מדבר. יוסי גולני, זה שם הפרופיל שלו, עם עץ של גולני. אני מניח שם המשפחה לא גולני, אני מניח, אני לא יודע אם באמת או לא, אבל אם חשוב לו, אז אנחנו, זה לא כמו אחד פה טרזן, יש פה טרזן אחד שלא רוצה לומר מי הוא אף פעם. כבר יש לי הנחה מזה. בסדר, אברהם ריבקין כותב, תלוי איזה עולים, מביאים הרבה גויים. זה נכון, על פי נתוני הלמ"ס, וראינו את הנתונים האחרונים, גם העלייה האחרונה של הפלאשמורה, ש-50 מהם, על פי נתונים של... זה לא הקורונה, רגע, בואו נשים את זה בצד, אני מסכים, זה נושא חשוב מאוד וצריך לטפל בו, ומשהו מאוד לא פופולרי, צריך לדבר על סעיף הנכד, בחוק השבות, אבל לא על זה מדובר. יש מקום לאופטימיות. 100,000 האנשים שאני מדבר עליהם, הם חבר'ה שהרבה מהם זה אזרחים שרוצים לשוב לישראל, שפשוט אזרחים שיצאו. וכשאתה יוצא מישראל, אתה אזרח ישראלי, אתה לא תושב. בסדר? צריכים להבין את זה. על מה סופר כמה אנשים יש פה? יש אזרחים ישראלים שחיים בלוס אנג'לס, אבל הם חיים שם עשור, או בניו יורק. אז נכון שיש להם אזרחות, אבל הם לא תושבים, ולכן הם לא נספרים ב-6.8 מיליון. מתוך 100,000 שאני מדבר עכשיו בזמן הקורונה, מדובר על יהודים, מה שנקרא, למהדרין, הרוב המוחלט. כן, טוב, איתן כותב, בועז, שיתקשרו לגנץ, נראה אם הוא זמין. תתקשרו, בוא ננסה, הוא לא מוכן. אתם מבינים? הבן אדם רוצה להיות ראש ממשלה, עוד שנה וחצי. לא יודע, אני נראה לי שם מתבשל משהו שלא תקום ממשלה, לא יודע, אני מניח, אני אומר את זה כבר כל הזמן חוזר על זה, בינתיים זה עוד לא קם, אבל העניין הזה של גנץ, שרוצה, הוא ראש ממשלה של כולם, אתם מבינים? אבל לערוץ 20 הוא לא מוכן להגיע. הוא שם עליכם קצוץ, אתם שם בבית, כל מי שצופה בנו. לא סופר אתכם. למילים אחרות, הימין הוא לא סופר. הוא רוצה להיות ראש ממשלה של כולם, אבל הוא לא סופר אתכם, אתם לא מעניינים אותו בכלל. עכשיו, זה לא שאתם מעניינים אותו, הוא רוצה את הקול שלכם, הוא רוצה בזכותכם להיות ראש ממשלה, אבל הוא מפחד. רבק, מה יעשו לו פה באולפן? יאכלו אותו. אבל אדון גנץ, אתה תשב כאן, בצד הזה, או בצד הזה, מה שתבחר, ואני לא אתקיל אותך בדברים, אתה יודע מה, אני מוכן לתאם איתך את השאלות. תכין תשובות מראש. בוא לדבר לעם ישראל. ממי אתה פה? מה? רק 12, 13, ואלה על חשבוננו כאן? מי שנותן לך? מה? נותנים לך רעיונות, כל הזמן. אתה מדבר, לפעמים ככה נראה כאילו על לך פתק אפילו. שים פה מה אתה רוצה, בוא לדבר. מה אתה מפחד? מה אני כבר אשאל אותך? מה? לא נדבר על ישראל בחר, אתה יודע מה? לא נדבר על הממד החמישי. הנה, ויתרתי על שני נושאים מעניינים. לא, ממד חמישי לא מוכן. תבוא, בוא נראה. תנסו להשיג את גנץ, אולי הוא הסכים לומר איזה מילה. מה אתם אומרים? לא? תנסו. שואלים אותנו מה ההפתעה, אומרים לי בקונטרול. איזו הפתעה? אני דיברתי על הפתעה. אין שום הפתעה. נפתחנו בתחילת השידור הפתעה? אני לא זוכר. לא בשידור הזה.
אנחנו כל הזמן יש לנו הפתעות. אמרת שעל הפנים יש שיהיו עוד הפתעות, גם יאיר נתניהו. כן, בהמשך לא, אבל אמרנו גם על הרעיון שרצינו, הרעיון שעשית עם עזרא יכין, אנחנו מחר נראה אותו בעזרת השם, נכין אותו שם, היה איזה חלק נוסף, אני אגיד לכם, זה לא תקלה כל כך, היה חלק נוסף שרצינו שיהיה ברעיון, ואמרו לי שלא ערכו אותו, וביקשתי שיוסיפו גם אותו, כדי שיראו את זה מוזמן. נסביר אולי למה. מה? מוכן, לא מוזמן, מה אתה אומר? נסביר אולי רק למה. לא, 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 לא משנה, לא, מחר אנחנו נתעסק בזה. מה עוד? אושרת אושרי כותבת שוב, גנץ לא יצליח להיות ראש הממשלה, הוא כבר יפרוש בחסות בגץ. אני חושב שהוא יפרוש ברצון נתניהו, הוא לא יפרוש, הוא פשוט לא יהיה ראש ממשלה. אפשר להגיד, אתה יודע, הרבה דברים פחות טובים על יאיר לפיד, אבל הוא אמר משפט השבוע, שאני חושב שלראשונה פשוט הסכמתי טוב, הוא אמר, אם מישהו חושב שעוד שנה וחצי נתניהו יגיע לאשתו ויגיד לה, שרה לתפנית הארונות, רויטל גנץ נכנסת במקומך, זה לא יקרה, ואני מסכים איתו. אגב, בוא נגיד שאתה מצטט את מה שכתוב ברשת. ודאי, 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 את מה שיאיר לפיד העלה בחשבון הטוויטר שלו, את זה מה שאני אומר, והוא גם... מעניין אם הוא קידם את זה בכסף. אתה תמשיך, אתה, בזמן שאתה מדבר, אני אבדוק. בהרבה מאוד, בהרבה מאוד כסף, גם הוא וגם גנץ, וגם הרבה פוליטיקאים, אגב, גם מהימין. פה ראוי לשבח דווקא את הפוליטיקאים החרדים, יודעים, הרבה פעמים משמיצים אותם, הם האנשים המצטיינים באמת לשמור על כספי ציבור, בהיבט של הקשר עם הבוחר, מה שנקרא. אז זה באמת אותו יאיר לפיד בא ואמר את המשפט הזה. אז חשוב לי גם באמת להגיד את זה, אני לא יודע אם זה צפירת הרגעה כן או לא. ואתה יודע, גם כשאני אומר את זה, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אז מה אתה באמת רומז שלכאורה ראש הממשלה מתכן פה איזשהו תרגיל, איזשהו נוכלות? ממש לא. חשוב להבין שרוב הציבור במדינת ישראל, בטח רוב המוחץ היהודי, לא רוצה את בני גנץ ראש הממשלה. וזה שעושים פה איזשהו הסכם שהרבה מאוד מהציבור הישראלי לא מרוצה ממנו, אז אנחנו מקווים שלימים, או יותר נכון הרבה מאוד מהאזרחים מקווים שלימים, בין אם זה ראש הממשלה, בין אם זה פוליטיקאים אחרים, בין אם זה קונסטלציה כזאת או אחרת שבסופו של דבר לא תקום ממשלה, בסופו של דבר יביאו לאיזושהי תמונה פוליטית, שכן תקום קואליציית ימין, כי אני חושב שבסופו של דבר זה מה שבאמת רוב העם רוצה, זה שהוא לא מספיק יצא להצביע, אין מה לעשות, אנחנו נמשיך ונגיד את זה, זה פשוט פוגע בעוכרינו, מקווה מאוד שבבחירות הבאות, אולי תמונת הגושים כן. תשתנה. טוב, יש פה מישהו שכותב שהבטחת את אריה קינג, אז היה בשבוע שעבר נחמן גלמן מבית הרליץ, זה היה בשבוע שעבר, אבל נביא אותו מחר, את אריה קינג כאן, שידבר על מה שקורה אצלו בבית, ובינתיים אני בודק את הדף של יאיר לפיד, יש אפשרות לבדוק. כן, אז המימון האחרון של יאיר לפיד, על פי חברות פייסבוק ואינסטגרם, זאת החברה פייסבוק, 23 עד ל-25 בחודש, באפריל, כמה אנחנו היום? 29. 29, זאת אומרת, יום עצמאות, אי אפשר וזה. הוא כבר עוד פוסט לקידום הוא שם, עם השקעה של בין 500 ל-599 שקלים. לפני זה, 21 עד 23, עוד פוסט לקידום, ולפני זה, יאיר לפיד, 22, גם כן אפריל, עוד פוסט לקידום, בכסף שלכם, ליאיר לפיד, איפה הכסף? בפיד של לפיד. ואיפה התביעה? איפה הכסף? זה תביעה גם, לא? תביעה, בסבתא שלי תביעה, הוא מפחד לתבע אותי, תתבע אותי כבר. טוב, בסדר, איפה הכסף ישראל? בפיד של יאיר לפיד. פעם שבוע זה היה כתוב כחול לבן, עכשיו כתוב יש עתיד. יש עתיד, יש כסף, יש עתיד. ככה זה עובד, יאיר. קורונה, אין לאנשים מה לאכול, מסכנים, בוכים. אתה אומר, לא אני, כאילו, אני לא טוען, אני טוען שזה הרבה פייק. נכון, מצב לא נעים, אבל הכסף בפיד. בוא נשקיע, נקדם את עצמנו פרסמות. וואלק, למה לא? על חשבוננו. בוא אתה אגיד, סטלבט. טוב, חברים, עד כאן האולפן הפתוח, נכון? הגענו ל-11, מה לעשות? זה גם שעתיים עוברות מהר. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה לך. רן בר יושפט, לא בן שמעון, חברי. טוב, תודה רבה גם לך, רן בר יושפט. קיבלת פה מחמאות, לא הקראתי את כולם. תודה לכל מי שהיה איתנו כאן בשידור הזה. יצא החג, אבל זה עדיין, אנחנו עדיין ביום העצמאות נחגוג כל השנה. כל השנה נחגוג. בדיוק, בדיוק. כל השנה, במיוחד כשאנחנו כאן בירושלים, בירתנו הנצחית. עד כאן האולפן הפתוח. תודה לכל מי שהיה איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר. המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים.